אמנם לא מלא בקהל, אבל עם קר דשא יפהפה ועם כל... הגיע למשחק הזה טיפה הגנתי זה נראה, עם לירן סרדל ופלקוצ'נקו במרכז הקישור, אבל זה כדי לאפשר לאורן ביטון לתקוף המון ולתת לו חופש פעולה לצאת כדי לסגור אותו. הפועל תל אביב מהצד השני, התקפית כמעט כרגיל עם קשר אחורי אחד מנוסה מאוד, ניר לקס. בדיוק, בשונה מהפועל חיפה היא פותחת עם קשר אחד, משחקת התקפי, רוצה את הניצחון הזה, רוצה את הגביע, יש לה המון שחקנים עם ניסיון, כמו דיברנו גם על רמזי ספורי, גיא חדידה, ניר לקס, רז נחמיאס, שגיב יחזקאל בחוד, יהיה לנו משחק מעניין. ב-28 המפגשים האחרונים בין שתי הקבוצות הללו, הפועל חיפה עם 12 ניצחונות, 11 להפועל תל אביב. 5 משחקים הסתיימו ללא הכרעה. נתחבר יחד לנתון הזה, גם על פי היכולת העונה אפשר לראות שמדובר בשתי קבוצות עתירות בכישרון, עם כדורגל טוב, משחק פתוח, ואתה יודע מה? לך תדע איך המשחק הזה, אתה יודע, יסתיים, כי זה הולך להיות צמוד מאוד. במיוחד בגביע. בוא נקווה שנראה גולים, לא? בשבת כן. לא פינקו אותנו, שבת סבלנו. במכבי חיפה. תפילה האחרונה של שגיב יחזקאל לבורא עולם, ואנחנו מוכנים לצאת לדרך. הפועל חיפה תפתח כאן את המשחק ותתקוף שמאלה את שערו של דודי אלון, בשער של מכבי חיפה, אנטמן ג'וניור, אופק אנטמן. כן, מבחינת שתי הקבוצות הן משחקות כדורגל מאוד פתוח, זה לא שתי קבוצות שבאות לסגור את המשחק. גם הפועל תל אביב שינתה טיפה את סגנון המשחק שלה בחודשים האחרונים. הפועל חיפה מצידה תמיד משחקת פתוח וכדורגל מלא וטוב. הפועל תל אביב, פגישה הראשונה שלנו איתם העונה, שידרנו אותם במשחק משולב, במשחק הביתי של הפועל חיפה, ואתה יודע, פעם אחת עם הפועל תל אביב העונה 2-2 ועוד ניצחון 2-1. בסך הכל קבוצה מאוד מאוד מעניינת, אבל אנחנו עם התקפה הראשונה של הפועל תל אביב. ספורי מנסה להכניס כדור לשגיב יחזקאל, הגנה של הפועל חיפה היום מאחור עם הקפטן של הקבוצה הזו, אורי כהן. כדור שהולך עכשיו קדימה לחולי עבדאללה. ניסיון לבנות כאן התקפה, זיקו עם הכדור הזה, אבל יש הנפת דגל לנבדל. זיקו זה שם מחייב. כן. זיקו, זה שם מחייב, זיקו סיפוריאן, זה השחקן של הפועל חיפה עם הספרה 9 על גבו. נתמקד כמובן גם בו במהלך השידור הזה. נזכיר 6:20, מכבי חיפה שמובילה את ליגת טוטו לנוער מול עירוני רמת השרון שנמצאת במקום האחרון, אבל מגיעה לכאן כשהיא מנצחת ב3 משחקים בסיבוב השני ואת 2 המשחקים כל תלוי לא יהיה לנו הערכה בפנדלים. זה נכון, הכל בא בחשבון כשמדובר בגביע, וזה ערב ארוך, גם עם ליגת האלופות כמובן, אבל לזה נגיע מאוחר יותר. אתה התכוננת לסבול אותי כל כך הרבה שעות? תמיד, תמיד. תמיד, גם מעט שעות וגם הרבה שעות. ספורי בינתיים נייד כאן כמעט בכל מקום במגרש. כדור שהולך פנימה אל הקפטן של הפועל תל אביב, ניר לקס. ספורי מן הסתם מקבל חופש פעולה היום, הוא מביא איתו המון ניסיון מהבוגרים. נותנים לו באמת להוביל את הקבוצה הזאת והוא עושה דברים יפים. ניסיון החדירה של ספורי, עזרה שם בהגנה לשוער אופק אנטמן. זה יהיה כדור של הפועל חיפה. הפועל חיפה, אתה יודע, היום תיבחן במדד השידור הישיר. הנה המסירה פנימה לשגיב יחזקאל ומהיר, יציאה טובה של אנטמן. יציאה טובה מאוד, הוא מחכה, הוא משעה את היציאה כדי לראות אחרי הפגיעה של הכדור בקר הדשא לאן הכדור הולך, ואז יוצא בזמן ומלקט את הכדור. לא תמיד חייב לצאת לפני הזמן, לפעמים אתה צריך לחכות את השנייה הזאת לראות לאן הכדור הולך. הפועל חיפה עם שחקנים שכבר צברו ניסיון בקבוצה הבוגרת, העונה אחד מהם הוא לירן סרדל. יש גם את מקסים פלקוצ'נקו, שחקן צעיר ומוכשר שעלה רק בעונה שעברה מקבוצת הנערים. זאת תהיה קרן להפועל חיפה. מהלך טוב של אורן ביטון, עוד שחקן שכבר התמקדנו בו וכדאי לשים על הבחור הזה את העין. כן, כדאי לשים עליו את העין, הוא תוקף המון, הוא טכני מאוד, אין הרבה מגנים שמאליים ברמה גבוהה בארץ, ומגן שמאלי שהוא טוב יכול לנבל לעצמו במידה והאופי שלו מספיק חזק, גם קריירה ארוכה.
פלקוצ'נקו עם כדור הקרן של הפועל חיפה, קרן ראשונה במשחק. הנה ההגבהה, הכדור מסתובב עם טגניה בתוך הרחבה. זה יוצא שם בחזרה לפלקוצ'נקו, אבל טגניה מקדים אותו ומשחרר כדור ארוך שעולה למעלה. סגירה טובה של הפועל חיפה. הפועל תל אביב צריכה להיזהר מהנוכחות הזו של הלבנים בתוך הרחבה. והנה הכדור הזה גבוה גבוה, רחוק כמה שאפשר מהשער של דודי אלון. נשים לב שהפועל תל אביב מיד מחפשת כדורים ארוכים על שגיב יחזקאל. היא לא משעה את המשחק. קשרים, בלמים, מקבלים כדור, מיד הם מחפשים קדימה. טריקו גטאון, יש לו יכולת פריצה טובה, אבל הפעם הוא נעצר. שריקה לעבירה, זה יהיה כדור חופשי של הפועל תל אביב. הפועל חיפה בניגוד להפועל תל אביב מנסה לשחק קצת יותר מסודר בדקות הראשונות, להניע כדור, לנסות לפרוץ את הפועל תל אביב. מעניין איך זה יתחיל. טעות פה. הנה ההזדמנות של זיקו לטריקו גטאון. חולי עבדאללה תופס כיוון, מקבל את העזרה בצד השני מאורן ביטון. הפועל חיפה בינתיים ממוקדת בצד ימין עם טריקו גטאון, נותן כדור קצר. הנה ההתקפה הזו שעוברת דרך המרכז עם חולי עבדאללה, זה מצב מסוכן, בעיטה שנבלמת, סגירה טובה של מוחמד אבו אל-היג'ה. יפה מאוד הדאבל פאסים והשילוב של חולי עבדאללה עם ניפוגל, עם טריקו גטאון. דודי אלון, שוער צעיר מאוד, שקיבל את המפתחות להרכב אחרי הרבה זמן שחיכה על הספסל. אתה יודע, לפעמים אתה צריך את ההזדמנות הקטנה כדי לתפוס את המקום שלך. ניסיון של ספורי לתת את הכדור הזה לשגיב יחזקאל. דודי אלון ראינו בהפסד הביתי לביתר ירושלים 1-0. הוא היה מצוין. והיה לו משחק פנטסטי. נכון. זה היה המשחק הראשון שלו כמדומני בהרכב הראשון. הוקפץ מקבוצת הנערים אל קבוצת הנוער, שאגב רן בן שמעון הגיע היום לראות כאן את התכשיטים של אלי חייט. יפה, שמגיעים מהקבוצה הבוגרת. אולי הניצחון של 4-0 נתן לו חשק לבוא ולראות עוד כדורגל. מעניין מה עושה עכשיו אלישע לוי. רואה את השידור, הוא עסוק בדברים אחרים. טריקו גטאון. ביטון נזהר, יש את פלקוצ'נקו, תראה גם הביטחון יש לבחור הזה, הוא לא גבוה, אבל הוא בנוי רחב מאוד. עכשיו זה יכול להיות מצב מסוכן, כדור קרוב שם עם רגל שמאל אדירה, ניב פוגל, יופי של בעיטה. זה יפה מאוד, קבל כדור בין שניים, ועם הפלש. אז ימי בן אילם לא ראיתי שחקן בועט עם הפלש. בועט כדור לכיוון החיבורים הרחוקים, קרוב מאוד. בעיטה מפתיעה. כן, ניסיון ראשון אל המסגרת, כאן של שחקניו של יוסי עמר, מאמנה של הפועל חיפה. זה מכניס קצב למשחק הזה. הפועל תל אביב עם יחזקאל בתוך הרחבה שמחכה, ספורי מצטרף מאחור. אנחנו נראה הרבה פעמים את גיא חדידה עולה שם בכנף שמאל, הוא גם יכול לשחק בצד ימין. הנה ההגבהה, יחזקאל מנסה לעלות, אבל אנטמן עם תגובה מהירה. גיא חדידה הוכיח שיש לו את היכולות להיות שחקן הרכב. בעונה שעברה יותר קיבל דקות מהספסל ועשה המון שינוי במשחק של הפועל תל אביב. לאורך העונה, בתחילת העונה, קצת אולי היכולת שכל הקבוצה ערערה לו טיפת הביטחון, אבל דווקא בשבועות האחרונים הוא מגלה עם הקבוצה ביחד עם הפועל תל אביב יכולת הרבה יותר טובה. הפועל חיפה עושה נכון, היא משחקת בסבלנות, מניעת הכדור דרך הבלמים לקשרים, ומיד שחקן מקבל, שחקן פיבוט אחד מקבל, או זיקו או חולי עבדאללה עם הגב לשער, מוריד את הכדור לקשר שמצטרף אליו. הרבה יותר אפקטיבי מאשר לשחק לכדורים ארוכים. אסי דום עם הבוס רן בן שמעון, מאמן הפועל תל אביב ועוזרו. ואבי פרץ מתחתיהם. גם אבי פרץ שוער העבר. נראה שהם נהנים, לא? הנה העבירה הזו על טריקו גטאון. לא מכוונת. כניסה של כדורגל. כן, וזה יהיה כדור חופשי של הפועל חיפה. מה שכן זה כואב. יעבור. קצת עד החתונה. עד החתונה זה בוודאי יעבור. אם לא תוכל לבוא שוטר, אתה מכיר את זה? זה בערך על אותו משקל.
הנה הכדור החופשי של הפועל חיפה. סגירה טובה של הגנת הפועל תל אביב, יש הגנה גבוהה שם, הנה פלקוצ'נקו נותן סיבוב קל, טגניה מרחיק, גם לקס מוסיף שם עוד רגל אחת והכדור הזה הולך הרחק אל הצד השני. הפועל חיפה פתחה את המשחק הרבה יותר טוב מהפועל תל אביב מבחינת ביטחון, היא שולטת בקצב המשחק, היא לוחצת את הפועל תל אביב, הפועל בחרה דווקא ללכת טיפה לאחור ולצופף. יותר מדי כדור, מחזיק שם זיקו יותר מדי זמן. פלקוצ'נקו, עבדאללה. הוא החזיק כדור כי פשוט לא היה לו למי למסור. הפועל מצופפת עם 7-8 שחקנים במרכז הרחבה. הוא החזיק כדור עד שיצטרף שחקן, הוא יעשה תנועה לעומק. הפועל תל אביב כבר חטפה לו את הכדור. עוד ניסיון אחד של חולי עבדאללה, פלקוצ'נקו. עבדאללה פעם נוספת, הפעם הוא מסובב את זה בימין, זיקו מגיע! והצירה גדולה של דודי אלון. יש פה שילוב של החמצה עם עצירה של שוער, של דודי אלון. הכנסת כדור יפהפייה. זה הטריקו גטאון כמובן שהגיע. טריקו גטאון שפשוט מלטף את הכדור ולא בועט אותו. אם הוא היה בועט אותו הכדור הזה היה ברשת. אבל אתה רואה את דודי אלון פשוט ניצב על הרגליים עד השנייה האחרונה, מגיב באינסטינקטיביות לכדור ומצליח להדוף אותו. לפעמים אתה צריך גם קצת מזל, והיה פה הרבה מזל לדודי אלון. מצב שהפועל חיפה הייתה כבר צריכה להוביל 1-0 עכשיו. עכשיו זה זיקו. אורן ביטון. שים לב כמה הוא נמצא בהתקפה. הפועל תל אביב לא מוותרת. משחקת בקשיחות רבה. הפועל חיפה בדקות הראשונות נראית טכנית יותר, מניעה כדור מרגל לרגל. דיברנו מקודם על העליות של אורן ביטון למעלה והסגירה של מקסים פלקוצ'נקו. עכשיו בדיוק אותו דבר. פלקוצ'נקו. יפה. אורן יצא קדימה. מקסים פלקוצ'נקו מיד סוגר אותו לאגף שמאל ומחפה על העלייה שלו. חולי, פוגל, ביטון, הכדור הזה הולך לזיקו, ביטון מנסה להשתחרר, הפועל תל אביב מרחיקה כדור, אבל ניב פוגל מצליח להגיע ראשון, צרף את פישלר להתקפה הזו, המגן הימני של הפועל חיפה. הנה ההגבהה, זה הולך עד לחולי עבדאללה, כדור מעט חזק מדי, עבדאללה שוב מכניס כדור פנימה אל תוך הרחבה, והפועל חיפה מנסה להרוויח ראשונה את הכדור, אבל עכשיו ההזדמנות של סגיב יחזקאל. צריך לפקוח עין ולראות שם את התנועה של רמזי ספורי שהולך עכשיו פנימה. הנה ספורי. זה יכול להיות מצב טוב. גיא חדידה מנסה את הבעיטה. מי מגיע ראשון? סגיב יחזקאל, אבל לא. גם זה קורה. הגיע מהר מדי, לא הצליח לעצור, איבד שיווי משקל. הנעת כדור מצוינת של הפועל חיפה. תראה כמה מהר משחק את הקבוצה של יוסי עמר, בהחלט. טריקו גטאון. עכשיו ניב פוגל, שוב הכנסת כדור עומק, אבל דודי אלון שולט בכל הרחבה. ניסיונות מעניינים של הפועל חיפה, מעניין עידו, מה אומרים על זה בהפועל תל אביב? הפועל תל אביב קצת בהלם על הספסל. אלי חיית לא מבין איך הקבוצה שלו פותחת את המשחק בצורה כזאת, בעוד שהרוח בגב שאלה הרבה מאוד טענות לעידן כהן, המגן הימני של הקבוצה, גם לרז נחמיאס שאמור לעזור לו קצת כשהוא יורד להגנה. לא מבין איך מאגף שמאל הפועל חיפה עושה כמעט מה שהיא רוצה. הוא אומר לשחקנים שלו, צאו מההלם כבר, תירגעו ותתחילו להניע כדור בלי ההרחקות הסתמיות האלה. מפתיע אותי באמת, עידו, ואתה צודק, איך יכול להיות ששחקן כמו ניר לקס עם כל כך הרבה ניסיון לא בא ולוקח בעצם אחריות במשחק הזה? הוא חייב, הוא שחקן מרכז שדה, הפועל תל אביב כרגע משחקת בלי מרכז שדה. רגע. הכדור הזה כמעט ונוחת כמו שקיוו שם על הראש של עבדי פרחת. כדור מעניין של סגיב יחזקאל. עבודה יפה 1 על 1, עבודה עם שתי רגליים, ולהתרוממות טיפה מאוחרת. יוסי עמר הגיע להפועל חיפה לפני 2 עונות וחצי, עזר לקבוצה להישאר בליגה, בסך הכל עשה איתה עונה טובה בעונה שעברה, והנה גם בעונה הזו אתה רואה דרך ואתה רואה שהקבוצה בונה את עצמה תוך כדי תנועה. אתה רואה גם עוד משהו, אתה רואה את הקשר, כמה הוא טוב עם שלומי דורה, והשילוב של השחקנים הצעירים בקבוצה הבוגרת. זה לא עניין של מה בכך. חולי עבדאללה, מה האופציות של חולי עבדאללה בהתקפה הזו? הנה ההזדמנות, זיקו פנוי, והנה הבעיטה על השער של לירן סרדל, עוד אחד מהשחקנים
שקיבלו את ההזדמנות בקבוצה הבוגרת. אחד מהאחים סרדל, אם אני לא טועה, ניב האח השני עזב את הקבוצה. ניסה לעשות ביסיקלטה ויצא לו קורקינטה. הוא לא הצליח. לא כדור כזה יכניע את דודי אלון. אבל אין ספק שיש כאן קבוצה אחת מסוכנת על המגרש, וזאת הפועל חיפה. מה שהפועל תל אביב עד כה לא מצליחה לייצר במשחק הזה. שוב חולי עבדאללה, תראה כמה כדורים הולכים אליו, הוא מארגן כאן עוד בעיטת קרן להפועל חיפה. כמעט רבע שעה של כדורגל, ובינתיים בעיקר הפועל חיפה. בדיוק, והתחלתי להגיד מקודם שדווקא שחקן כמו ניר לקס, עם כל כך הרבה ניסיון שיש לו, וקילומטראז' גם בקבוצה הבוגרת, עם גיא חדידה ורז נחמיאס חייבים לקחת את מרכז השדה. כרגע הפועל חיפה שולטת בלעדית במרכז השדה. הנה הקרן של פלקוצ'נקו. גטאון מנסה להיות ראשון, אבל רז נחמיאס במסירה לא מדויקת. הנה דודי אלון. דודי אלון חייב כרגע לחכות טיפה, לתת לקבוצה להתארגן, בדיוק מה שהוא עושה עכשיו, להוציא כדור קרוב אליו ולתת להפועל תל אביב אפשרות להניע כדור, למרות שהפועל חיפה לוחצת גבוה מאוד. לוחצת עם 3 שחקנים בחלק הקדמי, גם עם חולי עבדאללה וגם עם זיקו. פלקוצ'נקו עם תפיסה מיותרת מאחור זה צהוב, באמת שטותי לחלוטין ומיותר. שימה התפיסה הזאת בחולצה. תן ספרינט לעוד 5-6 מטרים ותיקח את הכדור. או שהוא רוצה להחליף חולצות כבר מעכשיו. אחד מהשניים. הוא רוצה חולצה של הפועל תל אביב. לא יודע. אין טעם. מיותר, רחוק מהשאר, צהוב מיותר במיוחד לשחקן מרכז שדה. צהוב הזה יכול לעלות לו בחשיבה ארוכה כל הזמן לגבי טאקלים, לגבי כניסות או מאבקים בתוך הרחבה. קשה לקשר דפנסיבי לשחק עם כרטיס צהוב בשלב כל כך מוקדם. גיא חדיד על יד הכדור, הוא יעלה אותו ברגל שמאל, יש לו גם את סגיב יחזקאל וגם את רמזי ספורי, והוא בוחר דווקא להוציא את הכדור הזה. את הילדים שמביאים כדור הוא רוצה. שגם הם ייהנו. כן. לא לשכוח, הערב אנחנו עם המשך ריבי הגמר בליגת האלופות. הנה, הנציג של ליגת האלופות? של ליגת האלופות ושל מחלקת הנוער של הפועל חיפה. מודי ברון, שמכאן כמובן יטוס הישר אל אולפן ליגת האלופות לקראת עוד ערב מהנה. אין לו לב, אתה יודע, יש לו קריש. יש לו קריש. יש קרישים בהפועל חיפה. כן. שמע, אתה יודע, ליווינו את חניכת הפרויקט והעמותה למעשה שהקימו אוהדי הפועל חיפה בכדי לתמוך במחלקת הנוער. לתת להם תנאים. מה שאמורה לעשות בדרך כלל הקבוצה הבוגרת והעירייה המקומית. אני אוהב את הגישה הזו שבקבוצות נוער מצטרפים באמת בעלי אינטרס ואוהדים בכדי לקדם את העתיד של המועדון. זו דרך נהדרת להביע אהבה למועדון וגם לתרום לקבוצה שאתה אוהד. ליצור בעצם מקום לילדים להעביר את הזמן לא ברחובות בעצם, במסגרת. מי שמתאושש ראשון הוא עבדי פרחת. סגיב יחזקאל בסדר, גם עבדי פרחת בסדר. ברטקו קאלה, מה אתה אומר? יואב כץ מתעקש להחתים אותו בעונה הבאה. אני לא מבין את חוסר ההחלטיות הזאת. יש מישהו כל כך יציב שהיה השנה בהפועל חיפה? כל פעם הוא שוער מצוין, אבל הדמות שלו, הנוכחות שלו, היציבות שהוא מגלה בשנים האחרונות. הוא מקצוען ברמות הכי גבוהות שיכולות להיות. הוא לא ילד, הוא אוטוטו בן 40, והוא עובד כל יום, קם לחדר כושר, ב7 בבוקר, עובד עוד לפני האימונים. תשמע, איתן דרשלר, אתה זוכר? איתן דרשלר, כן. אז איתן דרשלר או קאלה דרשלר, תקרא לו איתן. אבל אני לא מבין את שלומי דורה, מדוע הוא לא רוצה להחתים אותו, לא הצלחתי להבין את התהלוכה הזאת. יכול להיות שלשלומי דורה יש רעיון אחר בראש, אולי להביא שוער צעיר יותר. ואתה יודע מה, טוב שיואב כץ מתערב כאן. אני בעד ההחלטיות הזו של ראשי מועדונים. כן, אבל אני בעד, אם יש הזדמנות כנגד לתת לשוער צעיר הזדמנות, אז אני בעד זה גם. מה יותר טוב מלגדול לצידו של דרשלר? לא, זה ללא ספק. להחתים את קאלה להיות במועדון, כן. אתה לא רוצה אותו בתור שוער ראשון? זה כבר בחירה שלך. קאלה לא יוצא לשבת על הספסל. זיקו. עוד אחד שלא יושב היום על הספסל, אבל הוא נבלם. העזרה שמגיעה מביטון. גטאון בועט. סגירה טובה פעם אחת. עוד ניסיון. הנה ההזדמנות. חולי עבדאללה שם לא מגיע לכדור. והפועל תל אביב נחלצת. הלחץ הזה של הפועל חיפה. ביטון. יש נגיעת יד, אבל אין שריקה. אתה יודע מה? אולי לא הייתה נגיעת יד. כדור בסנטר. הספיקה לנו נגיעת יד אחת אתמול.
לא, באמת? כן. שוב הפועל חיפה עם כמה תשוקה הם פורצים קדימה. חולי עבדאללה, איזה מהלך נהדר. הנה כדור הרוחב, טגניה מגיע, שוב עבדאללה, מוציא את זה למי? מסירה לא מדויקת של חולי עבדאללה, ורז נחמיאס למזלו מקבל את הכדור, ויש שם עבירה על רמזי ספורי. הפועל תל אביב לא מצליחה למצוא תשובה לאגף שמאל של הפועל חיפה. הפועל חיפה עושה כרוחה, ככל העולה על רוחה באגף שמאל. היא מצליחה להגיע פעם אחרי פעם למצבים, ורק חוסר דיוק ממש בפס האחרון מונע ממנה להוביל כבר 1-0 מוצדק מבחינתה. פרחת. אבל אתה יודע, כדורגל אין מוצדק, יש גולים. חדידה, יכול לבעוט, הוא מסוכן, זה מסוכן, הנה הבעיטה מעל השער, סוף סוף ניסיון של הפועל תל אביב. ולזה התכוונתי, הפועל חיפה יכולה לשבת לאורך כל המחצית על השער של הפועל תל אביב, והפועל תל אביב בהתקפה אחת, כמו פה, גיא חדידה מנסה ברגל שמאל, לא מצליח, לא מוצא נתיב לבעוט לשער, מעביר לרגל ימין יפה מאוד, מוציא בעיטה טובה, טיפה יותר נמוך. אני לא יודע אם גם אנטמן היה מצליח להושיע. 20 דקות כאן באצטדיון רמת גן, יופי של כדורגל בין הפועל חיפה להפועל תל אביב בחצי גמר גביע המדינה על שמו של אבירן. פלקוצ'נקו לביטון. אני חושב שהפועל חיפה צריכה טיפה להתחיל לעבוד גם על אגף ימין, כי אם ביטון ימשיך בקצב הזה לעלות ולרדת לאורך כל המשחק, לא יישאר לו הרבה כוח. ביבי, הילד בכושר טוב. כן, הוא בכושר טוב, כן. אין שריקה לעבירה של זיקו, זה היה חשוד. זיקו נותן לעבדאללה. לא, אין אגף ימין להפועל חיפה. זו הבעיה, אין אגף ימין. הרבה פעמים היא מנווטת את המשחק ומנסה להניע כדור משמאל לאגף ימין, ואין שחקן אחד שמצטרף. יכול להיות שזה משהו מגמתי של יוסי אמר, כי אני רואה שאופק פישלר המגן הימני קצת יותר מאחור. הם בדיוק, הם פשוט סוגרים את המשחק, ומן הסתם שני מגינים לא עולים ביחד, אבל פה חייב להצטרף לירן סרדל. שלומי דורה שנתן הזדמנות ללירן סרדל בקבוצה הבוגרת. קיבל ממנו כן, דיברנו עליו ביש עתיד, במגזין הנוער שלנו. הפועל חיפה השתחררה מהדקות הראשונות, וצריך לציין שיחסית לשידור ישיר ראשון מלא העונה, חבר'ה של יוסי אמר באמת משחקים כדורגל טוב, קצב לא רע בכלל. הם רוצים גביע. פוגל רוצה גול. מי יעצור שם את הטיילת הזו? פלקוצ'נקו, יש לו בעיטה! הפעם זה חלש. מקסים פלקוצ'נקו, שחקן נבחרת הנוער, הספיק כבר בגיל 16 לשחק במשחק רבה עם הקבוצה הבוגרת של חלקו את האצטדיון ביוקנעם. שם עוד לא הייתי. תגיע, זה על הדרך. בדרכך מאל. יש מסעדה טובה. יש את ריקו גטאון, בוא נראה אם תהיה התקפה טובה. גטאון לא מוותר. דסלי טגניה מרחי. חדידה מבקש את זה, ספורי מתמהמה לרגע אחד. חיכה יותר מדי זמן, גטאון עושה כאן תנועה בלתי פוסקת, שחקן הכנף של הפועל חיפה. טריקו גטאון. הוא משחק להערכתי כרגע טיפה מאחור. פישלר. שימו לב לעבדאללה בתוך הרחבה. כדור שהולך לפוגל. כאילו השחקנים של הפועל חיפה שמעו אותי. מהרגע שאמרתי שהם משחקים רק על צד שמאל, כבר שתי התקפות רצופות באגף ימין. שביתה באגף השמאלי של המגרש. כן. שמע, הגיע קהל, גם אוהדים של הפועל חיפה, שאגב הוציאה שני אוטובוסים לכאן עם שחקני מחלקת הנוער. וחברים, מי שנמצא באזור אצטדיון רמת גן, בואו לכאן. יופי של כדורגל, באמת קצב טוב של כדורגל, לא רואים כדורגל כל כך שמח בכל יום בכדורגל הישראלי, והכניסה אגב חינם. כן, גם רמת המשחק היא טובה, יש שתי קבוצות שמחפשות את הניצחון, אומנם הפועל חיפה יותר טובה, אבל הפועל תל אביב יכולה להיות מסוכנת. קרן שלישית שמסדר אורן ביטון להפועל חיפה. שוב מקסים פלקוצ'נקו. אני מניח שמהיום לא רק הפועל חיפה סימנה את אורן ביטון לבוגרים, אלא עוד קבוצות יסמנו, יש פה מאמנים ביציאה שעובדים כדי לחפש כישרונות. פלקוצ'נקו. הנה ההגבהה. הנגיחה הזו של זיקו לחוץ. הפועל חיפה עם מעט מדי שחקנים בקרנות.
הפועל תל אביב כמעט עם 8 שחקנים כנגד 4 שחקנים בלבד של הפועל חיפה בקרנות עם השירה. הפועל חיפה כמעט 4 שחקנים מאחור על שחקן אחד, מיותר. אתה יכול להשאיר 2 שחקנים, מקסימום 2.5, שעוד אחד יעמוד לפני שני הבלמים, ולהכניס שחקנים לתוך הרחבה. קרנות זה חלק ממשחק וחלק שלפעמים מכריע משחקים. דודי אלון מעדיף להוציא כאן כדורים קצרים, לתת זמן להגנת הפועל תל אביב עם מוחמד אבו אליג'ה ועם ניר לקס. אבו אליג'ה מקבל מנחמיאס. כן, אבל קשה להפועל תל אביב להניע כדור. צריכה להיות יותר תנועה של השחקנים, של שחקני מרכז השדה. כל השלישייה. ספורי, עושה תנועה טובה. פלקוצ'נקו צריך לקרוא את המהלך הזה. השופט לא שורק שם, לעבירה לירן סרדל. שמע, השופט היה קרוב. לא. תכף נראה אם הייתה פגיעה, זו החלטה של השופט לירן בן סימון לא לשרוק לעבירה. עבירה ואפילו צהוב. צהוב, חד וחלק. אני לא יודע מה קרה לכל הלירנים ביומיים האחרונים. אולי נחליף שם? עושה נאקס כנראה. אני? אבל יש פה עבירה של צהוב גם. ברק זה בדש וזה לא לירן. אתה רואה? אגב, אם היית כובש שער ביד, היית מודה או לא מודה? תראה, שאלו אותי היום את זה הרבה מהבוקר. אני ציפיתי דווקא מברק, ואני מכיר את האישיות שלו, לבוא ולהתנסח נכון, ולבוא ולהגיד, כן, כבשתי עם היד, זה חלק מהמשחק, זה קורה. השופט אולי טעה או לא טעה. לא רע, ותשמע, זה מהלך מהיר. זה יכול לקרות, אבל אמיתי כן, טעיתי. הנה אחד שלא כבש ביד, אבל נתן וכבש הרבה מאוד שערים בקריירה שלו, מאמן נבחרת הנוער אלי אוחנה, ועמיתנו בערוץ הספורט, שהגיע לכאן לראות כמה משחקני נבחרת הנוער, שתתמודד בחודש מאי הקרוב בשלב העילית במוקדמות אליפות אירופה 2014. דרך אגב, אם דיברת על שערים עם היד, גילי לנדאו עושה על קריירה. גילי לנדאו עושה על זה קריירה? נכון. זה לא אומר, אתה יודע, זה לא אומר שזה קשר. לא אומר שזה קשר, אבל זה חלק ממשחק, אין מה לעשות. וכששורקים פנדל שהוא לא פנדל, אז מה? אותו דבר, סיים. חלק מהמשחק אתה אומר. כן, טעויות. גם אני חושב שזה חלק מהמשחק, אבל אתה יודע מה, אם הוא היה מודה, הוא היה יוצא ענק. הוא פשוט היה צריך להתנסח. שילמד מנדב נידה מעירוני מודיעין. שגיב יחזקאל מנסה להגיע, אבל יש שם את אנטמן שלוקח את הכדור. אתה יודע, מרדונה אמר שזה יד האלוהים. ברק בדש יכול להגיד שזה יד זלטן. כן, זלטן. טור מעניין היום באתר ערוץ הספורט, אם אני לא טועה, של גיא קלנר. אם אני לא טועה, אמר שמה שישאר לברק בדש זה הדמיון לזלטן איברהימוביץ' ותו לא. אני חושב שזה טיפה מחמיר מדי. לא יודע, זה מעניין. זו זווית ראייה מאוד מאוד מעניינת. שווה לקרוא את הטור. כן. עידן כהן עם כדור החוץ. לא ראינו בינתיים את עידן כהן, ותסביר לי לאן נעלם מוחמד אבו אליג'ה, שחקן שראינו במדי נבחרת הנוער. לא ראינו בכלל את הפועל תל אביב. המגן השמאלי. לא ראינו בכלל את הפועל תל אביב היום במשחק. הפועל תל אביב שאנחנו רגילים שמניעה כדור ומיד שולחת כדורים קדימה לשגיב יחזקאל ורמזי ספורי. הם עשו את זה בדיוק בשתי התקפות הראשונות של המשחק, ובזה זה נפסק. הפועל חיפה התארגנה יפה מאוד, סוגרת את שגיב יחזקאל עם 2 שחקנים מאחור, עם אורי כהן ועם אסף בוחבוט, לא מאפשרת לו לקבל כדורים. כל כדור שנופל, מקסים פלקוצ'נקו פשוט משתלט עליו. חולי עבדאללה, פוגל מגיע איתו יחד לתת עזרה בהתקפה הזו. פלקוצ'נקו. גם יש קבוצות שמתרגלות מהר יותר למשטח הזה, שהוא רחב מאוד, הוא גדול מאוד. אבל נוח מאוד. נוח מאוד לחלוטין. אני חושב שאם אולי היו משקיעים אותו קצת לפני, היה עוזר קצת, כי הכדור מדי פעם נתקע. עוד כדור של זיקו, 5 שערים, יש העונה לאופור זיקו ספוריאן הניגרי, שחוגג היום את יום הולדתו ה-19. שחקנה של הפועל חיפה, מי שמוביל בכיבושים העונה בליגה זהו מקסים פלקוצ'נקו. דווקא קשר דפנסיבי. כן. אתה יודע מה, זה לא מפתיע, יש קשרים דפנסיביים, קשרים 50-50 שמסוגלים לבעוט, להבקיע, והם טכניים ברמה יוצאת מהכלל. פלקוצ'נקו הוא אחד מהם. וכמה קשה להפועל תל אביב. פדידה מסתבך.
כדור מהיר לשגיב יחזקאל. מה מנסה לעשות יחזקאל? כל מה שהוא מנסה לעשות בינתיים משחק לרגליהם של שחקני הפועל חיפה. רמזי ספורי נראה מאוד כועס שאנחנו בסך הכל מתקרבים אל הדקה ה-30. הוא צריך גם לכעוס על עצמו. הפועל תל אביב בונה עליו, הפועל תל אביב יודעת שהוא שחקן שהוא יכול להשפיע וצריך להשפיע. הכדור לחולי עבדאללה, אין נבדל. מי מגיע עם חולי עבדאללה להתקפה הזו? הנה כדור ארוך, אין שם אף אחד. שני שחקני כנף שמאל, המגן אורן ביטון ושחקן הכנף חולי עבדאללה. שמע, באמת, לזכותם ייאמר, עושים היום יופי של עבודה. כן, אבל כמה שכן, ההצטרפות, כמו שאמרנו מקודם, של הפועל חיפה טיפה מאוחרת והיא מעט מאוד שחקנים. שני המגנים, אגף שמאל מתפקד באמת בצורה טובה מאוד, רק חייבת להיות ממש הצטרפות של שחקנים לתוך הרחבה, גם זיקו, גם ניפוגל מאחור, גם טריקו גטאון אמור להצטרף לתוך הרחבה, לפחות 3 שחקנים שיהיו שם, כי עכשיו כל הכדורי רוחב האלה פשוט מגיעים לשחקני הגנה של הפועל תל אביב, למזלה. ניר לקס, טריקו גטאון, תראה עד לאן הוא יורד לעשות הגנה. רמזי ספורי, יש שליטה בכדור, מקבל את זה מנחמיאס. פרחת לא הגיע, אבל טריקו גטאון דווקא כן. עכשיו הוא מתחיל לשעות קדימה. זיקו, יש לו גם את פישלר. הפועל חיפה, שימו לב לחולי עבדאללה שכבר נמצא שם ויש עבירה על פישלר והשופט לא שורק. שמע, מה אני אגיד לך, לירן בן סימון לא חובב שריקות גדול כנראה, וגם הכוון שנמצא שם לא מניף דגל. מוזר. זה נראה כמו עבירה על פישלר. גם אתמול במשחק לא עצרו הרבה לעבירות. הכוון שם מורה על כדור של הפועל תל אביב. שים לב, כאן אין עבירה, תיקול הענקי, אבל היה שם מגע מאחור. היה מגע והייתה עבירה. בהמשך המהלך. בעיטה מאחור זה עבירה וגם צהוב זה בעיטה מאחור. אני לא מבין את הכוון באמת. הייתה די מכוונת הייתי אומר. כן, הכוון עומד קרוב מאוד. חברים, חוקים. רבע שעה של כדורגל עד לסיום המחצית הראשונה. יש לנו את מבזק חדשות הספורט בהפסקה. ונזכיר שיש ב-20. מכבי חיפה מול עירוני רמת השרון. הכי קרב קצוות שאפשר בין מוליכת ליגת טוטו לנוער מכבי חיפה. שזה לא אומר כלום בגביע. לרמת השרון שממוקמת אחרונה. בן רייכרט היום יהיה בהרכב הפותח של רמת השרון עם תגבורת מהבוגרים. הוא יגיע גם חם. הוא יגיע חם והסברים בהמשך. נחמיאס. שמע, אני חייב להגיד לך, אני לא ממש רואה שיטת משחק בהתקפה של הפועל תל אביב. הכל נראה יותר מדי מקרי. אין, הכל מקרי. אין הנעת כדור, אין איזושהי טקטיקה שאתה רואה שהפועל מנסה לפתח. אתה מחליט לשחק על כדורים ארוכים, אז אוקיי, לשחק על כדורים ארוכים, תעלה 2 חלוצים למעלה ותוריד עליהם את הכדור, אבל מיד אז חייבת לבוא הצטרפות של קשרים מאחור. ספורי ואופק אנטמן שומט, איזו טעות, וזה 1-0 להפועל תל אביב. בדקה 32, טעות של אופק אנטמן, והשער הזה של עבדי פרחת מעלה את הפועל תל אביב שהייתה טובה פחות עד השלב הזה ליתרון. היית עדין איתה, הפועל תל אביב אמנם לא צריכה שיטה, אבל היא הייתה צריכה כנראה את אופק אנטמן שיעשה טעות, שזו טעות שיכולה לקרות לשוערים. הגבהה לתוך הרחבה של רמזי ספורי. אתה יודע, שוער שעולה לכזה כדור, וכמה היו כאלה, גם לי היה כזה דבר, גם לניר דוידוביץ' הייתה כזאת, נקרא לזה בשפת החבר'ה, פלטה, שאתה עולה ואתה לא מחשב נכון את המסלול של הכדור, ואתה כבר חושב, אתה יודע, עם עודף ביטחון שהכדור אצלך ביד, ופתאום הכדור עובר אותך. זה דברים שיכולים לקרות, לא צריכים שיקרו, במיוחד לא במשחק גביע. עבדי פרחת אומר תודה לאופק אנטמן, הוא מעלה כאן את הפועל תל אביב בחצי גמר גביע המדינה ליתרון 1-0 בדקה 32, וזה דווקא קורה לאחר שהפועל חיפה הייתה טובה יותר, אבל פדיחה אחת של אופק אנטמן, וזה כנראה מספיק. עד כה אופק אנטמן היה עם משחק חף מטעויות. השאלה עכשיו האם עבדי פרחת יוכל להמשיך ולשחק, בינתיים הוא מקבל שם טיפול ממש מאחורי אופק אנטמן, שיקח אוויר, יירגע,
ראינו אותו כבר, אתה יודע, גם בשפת הגוף שלו, נראה כאילו שהוא משאיר את התקרית הזאת מאחור, או שזה יישאר לו בראש, לירן? זה קורה דברים שקורים בכדורגל. אתה לא יודע כמה קשה להמשיך את המשחק עכשיו. אופק יצטרך, ואתה יודע, השער הזה עכשיו עובר לו בראש, מה עשיתי לא נכון, איך עשיתי לא נכון. הוא חייב לשדר לעצמו עכשיו רק חיובי. תמשיך, המשחק זורם, הפועל חיפה נראה טוב, היא מסוגלת להשוות את התוצאה, אבל קשה מאוד לשוער להתרומם מזה. במשחק הזה הוא חייב המון עבודה פסיכולוגית כרגע. פישלר לטריקו גטאון. אבו אל-היג' הראשון. הדבר הכי טוב שהפועל חיפה יכולה לעשות בשביל אופק אנטמן זה לכבוש שער מהיר שישווה את התוצאה, ואז מבחינתו אתה יודע, אתה מרגיש שבאיזשהו מקום הכל מתאזן חזרה. חולי עבדאללה שוב עובד נכון בכנף, ניסיון אחד שלו נבלע מול עידן כהן, פעם שנייה, וזאת תהיה קרן נוספת של הפועל חיפה הרביעית במחצית הזאת. תראה כמה כדורגל לפעמים לא פייר. הפועל חיפה שולטת ללא עוררין במשחק, הפועל תל אביב משום מקום, פשוט מתנה. אומר זאת כך, לירן. כן. תראה כמה כדורגל הוא משחק יפה. גם. זה הכל. וגם אכזר. יכול להיות. לפעמים. אכזר זו מילה גדולה מדי, הייתי אומר. הופה, טריקו גטאון על הדשא, והעבירה הזו נשרקת לחובתו של טריקו גטאון. כן, הוא פשוט החליק, נפל, הוא נפל פשוט לאחור, אתה יודע, כמו שהיינו לילדים בשכונה, היינו מתחבאים מאחורה ובא מישהו ודוחף. אני מת לעשות את זה לעידו פעם. כבר במגזין הקרוב, באמצע שידור. הטיזר שלנו. אולי, כן, הנה, סניור דוידוביץ' נמצא כאן. יום של שוערים הייתי אומר, לא? כן, איך ששור היה קורא לו בנבחרת, אברמוביץ'. אברמוביץ'. היה קשה לו להגיד דוידוביץ'. בוא נשמע מה קורה בהפועל חיפה אחרי שהיא סופגת שער מאוד מאוד מפתיע. עידו? כן, קודם כל, אסביר לשער הזה, מעבר לזה שהייתה פה באמת טעות של אנטמן, אי אפשר לבטל את אלמנט הרוח, הרוח פה נושבת לעיתים במהירות ממש גבוהה לכיוון הגב של שחקני הפועל תל אביב, זה קצת בלבל את אנטמן ביציאה הזאת, ובספסל בכלל קיבלו את השער הזה בהלם מוחלט, כמו שאתם אמרתם, שולטים, הפועל תל אביב בכלל לא מתקרבת לשער, אבל לקח להם איזה 2 דקות עד שיוסי עמר התחיל לשלוח כל מיני מילות עידוד לכיוונו של אופק אנטמן, ושער הספסל אמר להם לא נורא, צריך להמשיך לשחק באותה דרך בדיוק, ואנחנו נבקיע את שער השוויון. כן, תודה עידו. פאול אחד תשרוק, כך מבקש יוסי עמר מהשופט לירן בן סימון, שלא מרבה לשרוק היום למען האמת. אתה יודע, התירוץ של הרוח זה יותר תירוץ שהיה מתאים לי כשהייתי משחק, אבל זה משהו שאתה אמור לקחת וצריך לקחת בחשבון בעלייה לכדור כזה. הכדור לא היה קשה. אגב, מה תגיד התנועה פה? על פקקי התנועה? אני לא יודע, יש פקקים, אז החליט לעשות קיצור דרך אצטדיון רמת גן. היינו כאן את המכוניות חולפות על פנינו. כדור טוב עכשיו של... שוב, אין הצטרפות, שים לב, הגבהות פעם אחרי פעם למרכז הרחבה, ובסך הכל שחקן אחד. זיקו עומד בודד וגלמוד באמצע הרחבה. חייבת לבוא הצטרפות יותר של טריקו, של ניב פוגל, אפילו של לירן סרדל, אמור להיכנס לתוך הרחבה. יש לו אפשרות כי הפועל חיפה מחזיקה בכדור ושולטת בו. אין לה עכשיו מה להפסיד להפועל חיפה. חוץ של הפועל חיפה. אלי חיית מאמן הפועל תל אביב על הרגליים, רוצה לראות את השחקנים שלו מייצרים כאן עוד שער. והמסירה הזו מגיעה ישר לזיקו, אין נבדל כמובן. טריקו גטאון מחכה לזיקו עכשיו. אבל שוב, אין מספיק שחקנים ברחבה. הנה עבדאללה חולי, טוב מאוד למרכז, פוגל, סרדל מנסה את הבעיטה, שוב פוגל, עכשיו זיקו. אני לא בטוח. גם אני לא. אני לא בטוח שהיה נבדל. גם אני לא בטוח. לא משנה שדודי אלון עדף את הכדור. לנו יש את הלוקסוס של הילוך חוזר, לכוון אין. זה לא נראה כמו נבדל. לא. לחלוטין לא. אפשר לראות את זה עם הפסים כאן. בדיוק. של כיסוח הדשא. בדיוק. זיקו לא היה בנבדל. אני לא מבין כוונים, אתה יודע, הרי כל הזמן אני חוזר על המנטרה הזאת. החוק אומר שהיתרון בנבדל הוא להתקפה. אז למה כשיש ספק מניפים דגל? כי אם זה החוק, כשיש ספק לא צריך להניף דגל. מה מלמדים את השופטים? אתה יכול להסביר לי?
כדורגל, אתה יודע, זה גולים. נכון, אבל עד היום באמת שלא היה לנו, כמעט ולא היה לנו טענות לשופטים בליגת העל לנוער. לא, אני מדבר כללי, לא רק על הליגה לנוער, אני מדבר כללי. על כוונים שאוהבים להניף דגל ומתערבים יותר מדי במשחק. באמת. לא, תראה, בכל העולם הטעויות האלה קורות. בכל העולם ראינו גם מקרים שכוונים לא הניפו דגל שהיו צריכים להניף, וזה דברים שקורים, עוד פעם, מדובר בבני אדם. אני מדבר על דבר הכי בסיסי שיכול להיות, כשיש לך ספק, אל תניף דגל. זה ברור. זה מה שאומר החוק הרי בסופו של דבר. נכון. היתרון חייב להיות להתקפה. אני חושב שברגע שגם, אתה יודע, אנחנו מדברים המון על מאמני הנוער שמתייחסים לעבודה שלהם ולשכר שלהם בהתאם. אני חושב שגם אם הם מתייחסים למקצוע הזה בתור שופט, כמו שהם מתייחסים אליו בחול, והיו באמת משקיעים בהם יותר, שופטים מקצוענים זה רק בליגות בחירות, ואתה יודע, לא בליגות, לא תמיד בליגות, אבל אתה בונה אותם מאיזשהו מקום, ואתה מביא אותם לשפוט גם במשחקים, וגם במשחקים כאלה, זה הזמן הכי טוב לבנות את העתודה הנכונה. אתה גם משחקני כדורגל, אתה מגדל ממחלקות הנוער מגיל צעיר. אז גם שופטים תגדל אותם, אתה לא מגדל אותם, אף אחד לא נולד ורוצה להיות שופט כדורגל בגיל 6, אבל בגילאים יותר מתקדמים, גילאים של הצבא או אחרי צבא, זה הזמן. כדור חוץ של ביטון. השופטי כדורגל הם כבר מתחילים בגיל 16 לשפוט, וזה על הכיפק, פלקוצ'נקו לא מגיע. לא, אני מדבר לקחת את זה לרמה המקצוענית ממש, מאחרי הצבא עם שכר כמו שצריך, עם השתלמויות כמו שצריך. לא ישים, אז כמה שופטים תעסיק? זה לא ישים, מבחינה כספית, כלכלית, זה לא ישים. אתה יודע, אין מי שיממן את זה. שוב פעם, הגענו לכסף. חולי עבדאללה, זיקו, הנה המסירה, נטעון לא הגיע. שוב, הכל חזר, כל ההתקפות של הפועל חיפה חזרו להיות... סרדל, יהיה טוב מאוד לזיקו, אבל זיקו מחפש את מסירת העקב. לא, זו הייתה התחכמות מדי. והכדור יהיה כדור קרן של הפועל חיפה. מהלך מעניין של אירן סרדל. הילד משחק עם הרבה ביטחון, גם לזיקו יש ביטחון. כן, רק זה ביטחון שאתה עושה אותו כשאתה מוביל 3-0, לא כשאתה בפיגור 1-0 במשחק גביע. פס עם רגל שמאל מדויק יותר לכניסה של אירן סרדל, יכלה להביא פה אולי לשער. העדיפה הזו לא מספיק טובה, זה יכול להיות השוויון, הנה זה בא, הצלה של דודי אלון והפועל תל אביב נחלצת. דודי אלון מצליח לתקן, אומנם העדיפה הראשונה לא הייתה טובה כי הייתה שם התנגשות בו בתוך רחבת החמש, שאולי הייתה צריכה להביא לעבירה, אבל מיד חוזר לשער ומתקן. דודי אלון נפגע שם, בינתיים שתי עצירות טובות שלו. כן, לחלוטין במשחק גם יש התנגשות ראשים, פגיעת ראש. הייתה פה עבירה כי הוא יצא לכדור והייתה התרוממות אומנם של שחקן, אם אני לא טועה של הפועל תל אביב, לפני כן העבירה לא הייתה פה. ראינו שם את הביטה של אסף בוחבוט, בלמה של הפועל חיפה. התייצבות יפה מאוד. כמו שוער כדוריד, פותח את הגוף ואת הידיים, בעצם מגדיל שטח. איך קופמן קורא לזה? סמאפור. סמאפור? כן, לא היית בצופים. לא. סמאפור הייתה שיטת העברת מסרים עם דגלים. קיימת עוד, יש ימאים שעושים את זה היום. זה נראה כמו סמאפור, ככה עם הידיים פתוחות. והנה ספורי. הוא עסוק בלדבר, רמזי ספורי עסוק בלדבר ופחות לשחק עוד לפני שהכדור מגיע אליו, הוא כבר מחלק הוראות לכל העולם. תראה, הוא כרגע יותר באמת עסוק להתעצבן על החברים או להתעצבן על היכולת שלו עצמו מאשר בכדורגל. האם הכדור שם עבר את הקו? אין הנפה דגל, כדור טוב של ספורי. סגיב וחסקל לא יכול היה להגיע לכדור הזה. והנה ההזדמנות של הפועל תל אביב, המסירה הזו שהולכת לעבדי פרחת, חזקה מדי. סימות לא רעים של הפועל תל אביב במסגרת המוגבלות שלה. אלי חייץ יכול להיות מרוצה מהתוצאה, אבל בוודאי לא להיות מרוצה מהיכולת של השחקנים שלו. ,43 דקות של כדורגל. עוד מעט תוספת הזמן של השופט לירן בן סימון. כדור חופשי של הפועל תל אביב, גיא חדידה ייקח את הכדור. מה יש לגיא חדידה בתוך הרחבה? יש לו את פרחת ואת לקס, גם את ספורי, ויש להם קרן. אתה יודע שמשפחת אנטמן מגדלת שוערים.
ניב אנטמן. אופק אנטמן. כן, כן, ואופק אנטמן. מה יהיה כששניהם יהיו בבוגרים? יריבו למקום הראשון. יריבו במרכאות כמובן. הנה ההגבהה. זה מסוכן שם, אבל יחזקאל הוא מגיע, וזאת תהיה קרן מהצד השני. לא בטוח, בוא נראה מה הטענות. טענות ששגיב יחזקאל נגע בכדור. רמזי ספורי יהיה זה שיגביה את הכדור. 44 דקות, 1-0 הפועל תל אביב, עבדי פרחת בדקה ה-32. ספורי עם קרן קצרה. אבו היג'ה, כדור טוב, זה מסוכן! גטאון. תראי כמה הוא נמרץ הילד הזה. עבירה על זיקו, זה יהיה צהוב. צהוב לעידן כהן, המגן הימני של הפועל תל אביב, שבא להתנצל. תשמע, אתה מקבל תגובות על הסיפור, על מה שאמרתי לגבי עניין עם הספק. הרי כן. החוק אומר, הספק, אם יש ספק, הוא הולך עם ההתקפה. וברור שהכוונים צריכים לתת את היתרון במקרה של ספק להתקפה. ומי שטוען, או לא טוען, שבמהלך הקודם של השופט שהערנו עליו, כנראה שלכוון לא היה ספק, אתה יודע מה, אני אומר לך שיש הנחיה לשופטים, אל תיקחו צ'אנס ואל תתבזו, פשוט תיתנו בעצמכם הנפת דגל ותניפו דגל בכל מקרה שיש לכם ספק. זו לדעתי הנחיה, וזה קורה כל הזמן. אז או שלא מלמדים נכון את השופטים, או שמי שמלמד אותם לא קרא את החוקה אף פעם. כמו שאני מכיר אותך, אתה דברים סתם לא אומר. אני מבטיח לך שאני לא סתם אומר אותם. אני יודע. זהו, סיום המחצית הראשונה, 1-0 להפועל תל אביב, עבדי פרחת כובש בדקה ה-32, ראינו גם שני צהובים. שמע, ראינו כדורגל לא רע. ראינו בעיקר את הפועל חיפה תוקפת, גלים מאגף שמאל. ראינו בעיקר בהפועל תל אביב את דודי אלון עומד בפרץ ומונע ממנה לכבוש שערים. וראינו טעות אחת קטנה שיכולה לקרות לאופק אנטמן, שבעצם מעלה את הפועל תל אביב משום מקום, ואולי טיפה גניבה קטנה ל-1-0. ושוב הקלישה הנהדרת של הכדורגל, אם אתה לא כובש אתה חוטף בראש. טעות של אופק אנטמן בדקה ה-32 עולה בשער להפועל חיפה. הפועל תל אביב עם שיפור מסוים ביכולת ההתקפית שלה לקראת תום המחצית הראשונה. תל אביב תפתח בתקוף שמאלה את שערו של אופק אנטמן שעשה את הטעות של המחצית הראשונה, ובכך הפועל חיפה נראה לזה שוד לאור יום של הפועל תל אביב. כן, הפועל חיפה נגזלה עם שער היתרון של הפועל תל אביב של עבדי פרחת בדקה ה-32. יוצאים לדרך מחצית מספר 2 בערב הזה של חצאי גמר גביע המדינה, שמו של אבירן ב-6 ו-20. מכבי חיפה מול עירוני רמת השרון עם בן רייכרד בהרכב של רמת השרון. ואגב, שובל גוזלן יישב היום על הספסל של מכבי חיפה. או, זאת הפתעה? כן, זאת הפתעה, מסכים איתך. על הספסל אבל? על הספסל. כדור של ניר לקס. זה יהיה חוץ של הפועל תל אביב. הנה הכדור הזה שהולך לרמזי ספורי. חמד אבו היג'ה. ננסה לשלוח את שגיב יחזקאל ואת עבדי פרחת. הכדור הזה מחולץ פעם אחת. ספורי. ספורי נמצא בכל מקום במגרש. גם באגף, גם מגיע למרכז השדה לקבל כדורים. מחצית הראשונה היה לא מרוכז, התעסק יותר מדי בשטויות ובוויכוחים. ופחות היה מורכז מכדורגל, אבל עדיין מהרמה שלו, בשער. שמע, התנועה של המכוניות נמשכת. מה אתה אומר שם ביציע לאוטו? איך הגיע האוטו ליציע לעזאזל? זה עוד לא ראיתי. מישהו חנה את האוטו, הדליק מזגן, רואה משחק. כן, גם זו דרך. גדול. דרייבין ברמת גן. הדרייבין חזר. חזר לאופנה. כן. שמע, בדיוק במקום הזה ישבתי כשישראל וקולומביה סיימו כאן ב-1989 בתיקו 0. איפה שהאוטו הזה נמצא? אני מנסה להיזכר איפה אני ישבתי. אני ישבתי איפה שעכשיו האוטו הזה נסע.
הנה הפועל תל אביב שמנסה עכשיו לצאת עם עידן כהן, וזה הזמן שלנו לקבל את הדיווח של עידו גור לפתיחת המחצית השנייה. כן, זה הולך להיות דיווח עם סתירות פנימיות, מכיוון שדווקא הקבוצה שנמצאת בפיגור היא זאת שמרוצה, וזאת שמובילה פחות מרוצה. נתחיל עם קבוצה שנמצאת בפיגור. רגע, בואו נתחיל עם זיקו שרוצה לפתוח את ההתקפה הזו, ואת המחצית הזו עם שער, אבל הוא נסגר, וזאת תהיה קרן של הפועל חיפה. עידו, אתה יכול להמשיך. אז בהפועל חיפה מרוצים מהמשחק שלהם בחצי הראשון. יוסי אמר מזכיר לשחקנים שהם פיגרו גם בקריית חיים 1-0 והפכו את התוצאה בהפסקה. מעבר לזה הרבה טענות על השיפוט. נמשיך עם הפועל תל אביב אחרי כדור הקרן. אכן כך, זיקו זה שאחראי על הביצוע הזה. הנה כדור הקרן של הפועל חיפה, ואני ממליץ לבדוק האם לזיקו יש קשר משפחתי לפטריק ויירה. הוא נראה כמו בן דוד רחוק שלו, יש דמיון בין השניים. מזכיר לי פטריק ויירה כשהוא היה בן 18-19, בייחוד בלוק. הנה זה בא, והכדור לידיים של דודי אלון, נגיחה טובה של ביטון. בטוח מאוד, עושה עבודה יפה, שקט. מה, כל הכבוד לו, שוער צעיר מאוד, משחק עם ניסיון כאילו עונה שלישית בנוער. אמרנו כבר שכנף שמאל של התקפת הפועל חיפה מאיים על השער של הפועל תל אביב יותר מפעם אחת. קיבלנו את הדיווח של עידו מהפועל חיפה. בוא נשמע מה קורה בהפועל תל אביב. אליך, אתה אומר לי, הקבוצה שלי משחקת לא טוב, אפילו גרוע, לא מבין מה קורה במחצית הראשונה. אנחנו חייבים להתחיל לנצח את הקרבות במרכז המגרש. הרבה יותר טאקלים, הנעת כדור יותר פשוטה ולסכן את השער, לבעוט. לא היו לנו הזדמנויות בכלל במחצית הראשונה, פרט לשער, שגם זה לא קרה בגלל משחק מבריק שלנו. הוא כבר חושב על חילוף אפשרי אולי אביתר יגוני בשביל להעיר קצת את אגף ימין, גם של ההגנה שלו שסופגת הרבה מאוד התקפות של הפועל חיפה מהצד הזה. כן. אני אומר לך, הוא מחובר עם אוזנייה אלינו לשידור. כל מה שאמרנו במחצית הראשונה, ויוסי אמר גם צודק לגבי הפועל חיפה. צהוב לטריקו גטאון על תפיסת החולצה? לא, אין צהוב. השופט לא רואה את תפיסת החולצה של רמזי ספורי. לא. בוא נראה. מה אתה אומר? הופה! הגיע צהוב לחלוטין. ועוד איך. יכול להיות שהוא שרק על העבירה לפני. גם אם הוא שרק לפני עדיין תפיסת צהוב מגיע. החולצה הזו, הוא היה צריך לזהות ככרטיס צהוב. הנה ההגבהה. יוצא אנטמן, לא מגיע לכדור הזה. שים לב למה שטעות אחת בכדור גובה יכולה לעשות. חוסר ביטחון וקבלת החלטה לא נכונה כרגע של אנטמן. כדור היה רחוק מאוד מהאזור שלו, מהאזור שהוא אמור לצאת אליו. אתה יכול לצאת לאזורים כאלה כשאתה עם המון ביטחון ובטוח במאת האחוזים שאתה לוקח את הכדור, לא יוצאים על עיוור. דבר הנכון שהוא עשה, שהוא המשיך לצאת עד הסוף למרות שהוא ראה שהכדור לא באזור שלו, אבל פה כבר הטעות נעשתה. תסביר לי את הגנטיקה, איך גיורא לא גידל איזה חלוץ בבית, ואיך אתה לא גידלת חלוץ, גם לך יש שוער. לי יש שוער אחד וטניסאי אחד, שהתחיל בתור שוער הפך להיות טניסאי. אבל כנראה זה משהו אתה יודע. ההזדמנות של זיקו! זה משהו שנולדים הפוליצ'ה איתו. מוציא את זה לקרן. כנראה שזה עובר באמת בגנים. טוב, הטניסאי החליט ששוערות זה עניין למשוגעים כנראה. לא, למה אתה חושב שטניס פחות משוגעים? כן. לא, אני לא חושב. לא כולם ג'ימי קונוס. אני רואה המון אנשים זה צריך להיות באמת ספורטאי מאוד מיוחד להתמודד בטניס. קרן של הפועל חיפה שרוצה כאן את שער השוויון, 51 דקות מהפתיחה, לא לשכוח, יש אופציה להערכה במשחק הזה. כדור מיועד לזיקו, מעדיף לקבל אותו על מוכן. פישלר, למי? לדודי אלון. שוער לא גבוה, אבל לא מפחד לצאת לכדורי גובה. סגירה טובה של פישלר, גטאון. יש לו שליטה נהדרת בכדור לבחור הזה, עכשיו הוא מכניס לזיקו, הנה זיקו, יכול לבעוט! איזה שער! איזה שער נהדר! 1-1 בדקה ה-51, הפועל חיפה חוזרת בצדק למשחק הזה, בישול אדיר של טריקו גטאון לזיקו, והניגרי שם את הפועל חיפה על המפה. תשמע, הכנסת כדור מדהימה של טריקו גטאון, אבל סיומת של זיקו. למי אמרת שהוא דומה מקודם? מזכיר לך? לפטריק ויירה. אוקיי. גם השער הזה מאוד דומה לשערים שפטריק ויירה היה כובש, אבל שים לב להכנסה של גטאון, ואיזה בעיטה לפינה הרחוקה. מצב לא פשוט לזיקו, מגיע מגן, סוגר לו את הזווית לפינה הרחוקה, ותוך כדי ממש נפילה הוא משחרר בעיטה חדה מאוד עם עוצמה. שער מדהים מהפועל חיפה ומוצדק. וכך חוגגים יום הולדת 19 עם שער בחצי גמר גביע המדינה. חוגגים עלייה לגמר. חכה. אני אומר, לא, אתה רוצה לחגוג יום הולדת כמו שצריך,
תחגוג אותה עם עלייה לגמר. הפועל תל אביב, אתה יודע, ראינו שהיא מסוגלת לנצל הזדמנויות, וזה חשוב בכדורגל. חוץ של הפועל חיפה, השופט אומר שהייתה עבירה, נותן כאן יתרון ומחזיר את המשחק מהלך אחד לאחור, וזה יהיה כדור חופשי של הפועל חיפה. וזה מתחבר לי בדיוק למה שעידו אמר מקודם על יוסי אמר, שמבחינתו הפועל חיפה משחקת טוב, וזה נכון, הפועל חיפה משחקת טוב, היא צריכה להמשיך במשחק שלה, הגול הזה היה לא מחויב המציאות, וככל שהיא תמשיך לשחק את אותו משחק שהיא משחקת, ראית, גם הגיע הגול היפה הזה. אין שם שריקה לעבירה על ביטון, זה כדור חופשי עכשיו של הפועל תל אביב שמתכננת חילוף כפול לאחר שהיא סופגת. עידו, ספר לנו לחילוף המתבצע. כן, אלי חייט לא מבזבז זמן בכלל, מעלה מהספסל גם את יאיר שפונגין שכבש שער ביום שבת נגד מכבי פתח תקווה, אח של יובל שפונגין כמובן, וגם את אביתר יגון, הזכרנו את השם שלו כבר כמה פעמים במהלך השידור הזה. השניים שירדו לספסל הם עבדי פרחת, כובש השער שגם נפגע קצת, חטף איזושהי מכה, ובנוסף אליו גיא חדידה. אלי חייט מרגיש שהוא חייב לרענן ומהר את מה שקורה בקבוצה שלו, כי המחצית השנייה היא המשך ישיר בין מה שראינו במחצית הראשונה, לא מרוצה, מהיר לשחקנים שלו, אפילו בוער בהם, הוא מבקש מהם להתחיל להתעורר, אחרת ההפסד מתקרב. חן עידו, אז ככה אור שפונגין ואביתר יגוני על המגרש. זה החילוף הכפול שמבצע כאן חייט. אחיו של יובל שפונגין. אכן כן. שער יפהפה של הפועל חיפה. ותשמע, כמו שאמרתי, אתה יודע, יש צדק בכדורגל. לא תמיד. לא תמיד זה נכון, אבל כשזה קורה, סימן שיש צדק. והפועל חיפה עכשיו תנסה לממש כאן את היתרון של עיני פישלר. אין ספק, היא משחקת כדורגל. דיברנו על גטאון בפריגם שלנו, על כך שהוא הגיע מנווה יוסף, מועמדון הקטן בחיפה. באמת שחקן מוכשר, עם יופי של שליטה בכדור וכדורגל שמח, מהיר, קצבי. הנה גטאון פעם נוספת. כמה אנחנו מדברים על נושא הסקאוטינג במגזין לנוער שלנו כל יום שני, על הנושא הזה שיש המון שחקנים. הכדור של פוגל הולך פנימה? יש המון שחקנים שהולכים לאיבוד בגלל שהסקאוטינג לא מספיק רחב בארץ. אני חושב ששימת דגש על הנושא הזה יותר יכולה למצוא שחקנים כמו גטאון ולהביא אותם באמת למקומות הנכונים כדי שיגדלו ויפרחו להיות שחקנים טובים. ספורי. ספורי. שגיב יחזקאל, מסירה לא מדויקת. אחורה בלם אורי כהן לאסף בוחבוט. בוחבוט עם בעיטה אחת שהלכה בכיוון המסגרת במחצית הראשונה. הפועל חיפה מסדרת את המשחק שלה. תראה כמה ביטחון יש לשחקני הפועל חיפה בהנעת הכדור. זו מגמה שנמשכת מאז שריקת הפתיחה של המשחק. כדור ארוך של בוחבוט. יש שם הנפת דגל לנבדל. נבדל הזה של אורן ביטון. בוא נראה שוב את השער הנהדר מהבישול היפהפה הזה של גטאון. איזה יופי. איזה ביצוע מושלם. איזה יופי. הוא לא רוצה להתגייס לצבא? עם ההצדעה הזו? כן. זה לאחד הצבאות. זה לאחד מהצבאות שנמצאים או מדרום אלינו, או ממזרח, או מצפון. בצה"ל לא מצדיעים כך. יפה מאוד. זה מראה על החיבור של יוסי עמר עם השחקנים שלו. ברגע שיש לך, דיברנו על זה עשרות פעמים, כשאתה מחובר לחדר ההלבשה, חצי מהעבודה שלך ומה שאתה מנסה להעביר לשחקנים עוברת בקלות יתרה. מאמן צנוע, מקצועי, שאגב זכה בגביע הטוטו עם הפועל חיפה ב-1987, כשקבוצת הנוער זכתה אז בגביע המדינה לנוער. והפועל תל אביב ממשיכה כאן במלאכת החילופים. לא מוקדם מדי? כן, אלי חייט לא מבזבז זמן, מוריד לספסל את ניר לקס, מעלה את מיכאל חמו, חילוף די מפתיע לאור העובדה שלקס אולי שחקן עם ניסיון
הכי ארוך פה בקבוצת הנוער, אבל מה שאלי חיית רואה זה מרכז מגרש לא קיים מבחינת הקבוצה שלו. הוא רואה כדורים שעפים מההגנה קדימה ישר לשחקני החוד, והוא לא רוצה להמשיך לראות את זה, הוא רוצה שחקן במרכז המגרש שיתחיל לנהל את העניינים כמו שצריך, ולכן לקס יורד לספסל. כן, הוא גם משנה טיפה אולי את המערך, כי הוא מכניס את מיכאל חמו שהוא חלוץ בעצם. ואת האמת הוא לא קיבל גם עם מניר לקס כמעט שום דבר מבחינת יכולת במרכז השדה. יש עוד הרבה זמן במשחק הזה. ועל פי התוצאה אנחנו בדרך להערכה, אבל יש כאן... הגזמת, יש עוד הרבה זמן. אחת, אתה יודע, אנחנו בהערכה בעוד 33 דקות. היית חייב להגיד את זה, נכון? כדי שבאמת תהיה הערכה פה. יש עבירה וזה כדור חופשי. אבל כמו במחצית הראשונה, אתה רואה שהפועל חיפה הרבה יותר קרובה לשער יתרון נוסף. על ביטון. קוצ'נקו, יש לו רגל ימין לא רע בכלל, יש לו גם 7 שערים העונה בליגה. האם הוא הולך על המסגרת? יכול לחפש את הפינה הקרובה של דודי אלון? אני הייתי הולך על הפינה הקרובה. שחקנים ירוצו לפינה הקרובה מן הסתם, מסתירים לשוער. מקסים פלקוצ'נקו, אנחנו בדקה ה-59. 2 בחומה של הפועל תל אביב. פלקוצ'נקו לא בכיוון. ניסה לבעוט לשער. אתה יודע, כדורים כאלה מספיק יוסי עמר, לשעבר שחקנה של הפועל חיפה. אתה יודע, דיברת עליו כמאמן, על העובדה שיש לו את חדר ההלבשה. באמת, מאמן שמדבר עם השחקנים בגובה העיניים. איש צנוע, כדורגל יש לו, איש חביב למדי, הנה ספורי. הפועל תל אביב, הייתי אומר, איש נחמד מאוד. איש נחמד מאוד. הפועל תל אביב היית אומר? שגם היא נחמדה בהתקפה. אני לא חושב שהמאמן שלה חושב ככה. אני חושב שהמאמן שלה לא חושב ככה, כי הוא רגיל לראות את הפועל תל אביב משחקת אחרת. יש עוד כמה אופציות על הספסל, על שני הספסלים כמובן, גם של הפועל חיפה שעדיין לא ביצע חילוף במשחק הזה, וגם על הספסל של הפועל תל אביב. אני למשל הייתי משתמש במוחמד זידן. גם יכול להיות. והנה עוד איבוד כדור של הפועל תל אביב, ואנחנו בדקה ה-60. זה הספסל של הפועל תל אביב, שנותר שם שוער המשנה לירן דוידוב, וגם מוחמד זידן, לידור לזר ואור חסידי. 3 שחקנים כבר נכנסו. למי שמצטרף אלינו ולא מכיר, 5 חילופים מותרים בליגת העל לנוער ובגביע המדינה. דגניה. חילוץ כדור טוב, אבל המסירה פחות מוצלחת. הרחקות כדור סתמיות של הפועל תל אביב. כמו בכל המשחק, הפועל תל אביב לא מנסה לשחק מסודר. זה בדיוק ההבדל היום בין שתי היריבות הללו. כן. כמה הפועל חיפה מאורגנת. כמה היא באה מוכנה למשחק הזה. שגיב יחזקאל, שוב מאבד כדור. הוא הולך פנימה לזיקו. גם גטאון. איזה ביצוע גדול! טריקו גטאון בדקה ה-61. מחזיר את מה שנגנב, מה שנגזל מהפועל חיפה בדקה ה-32, וחוגג על חשבון ההגנה של הפועל תל אביב. הפועל חיפה 2, הפועל תל אביב 1. מהפך ברמת גן. אז אם יש צדק בכדורגל, אז הטעויות פה של שתי הקבוצות משתוות בעצם. חוסר תקשורת בין מוחמד אבו אליג'ה לבין דודי אלון. כדור ארוך, פשוט, בין שוער לבלם. מוחמד אבו אליג'ה משאיר את הכדור לדודי אלון. שוער, עוד פעם, בלם לא משאיר לשוער. שוער יכול להגיד לבלם להשאיר לו. וזו טעות גדולה שהמון שחקני הגנה עושים. הוא מסמן לדודי אלון לצאת, לא הוא מחליט בשביל השוער אם לצאת או לא לצאת.
שוער הוא זה שנותן את ההחלטה וצועק עזוב או לא עזוב. ופה הייתה הטעות, אחד השאיר את הכדור לשני, ובא מי שבעצם היום אחד השחקנים הטובים, אם לא השחקן המצטיין של הפועל חיפה, טריקו גטאון, וגונב את הכדור ועושה צדק מבחינת הפועל חיפה בתוצאה. מה? טריקו גטאון במשחק הזה עם שער לזיקו בדקה ה-51? בישול. עם בישול לזיקו בדקה ה-51 ועם שער... שמע, או שאותו הוא מבשל בעצמו הייתי אומר, לא? כן. מבשל בעצמו, וכנראה שמהחגיגות הוא מתח שריר. יכול להיות, יכול להיות. טריקו גטאון שהגיע רק השנה לקבוצת הנוער של הפועל חיפה מנווה יוסף, מועדון הכדורגל נווה יוסף. יופי של גול, יופי של ביצוע, והפועל תל אביב צריכה להגיב. שמע, אני באמת מאוכזב מהפועל תל אביב, קבוצה שבתוכה יש כמה שחקנים מאוד מוכשרים. ראינו את הפועל תל אביב בכמה משחקים לא רעים העונה. אני חושב שגם המאמן שלה מאוכזב היום מאיך שהקבוצה שלו משחקת, וגם הבעלים של הקבוצה הבוגרת, עידו חג'אג', אחד הבעלים נמצא כאן, וגם הם מאוכזבים, אימרן בן שמעון ואסי דום. הפועל תל אביב נראתה יותר טוב במהלך העונה. עוד ניסיון אחד, הפעם דודי אלון לוקח את זה. צריך באמת לקרות פה משהו בלתי צפוי כדי שהפועל תל אביב תצליח לחזור למשחק, כי צריך לשפר את המשחק שלה ומהר, ולא נשאר לה עוד הרבה זמן. אמנם 25 דקות בערך, 26 דקות בערך הם הרבה זמן בכדורגל, אבל אתה יודע, אתה רואה משחק לכל אורכו שהפועל תל אביב לא נמצאת בו. שש ו-20, מכבי חיפה מול עירוני רמת השרון. אנחנו כאן עם השידור הישיר. נתכונן למשחק הזה כבר בשעה 6:10, אלא אם כן תהיה לנו הערכה במשחק הזה, ואז לוחות הזמנים השתנו. הערב גם רבע גמר ליגת האלופות, שאולפן ליגת האלופות ייפתח בשעה 9, או שזה משתנה עם... יכול להיות. כן, נפתח ב-9, למרות שעון הקיץ אצלנו. כדור טוב של יחזקאל, אבל זה יוצא לחוץ. אתה יודע, דבר אחד שלא חשבנו עליו אולי. אתה הפועל חיפה, אתה רואה את המשחק שלה היום. כמה רמה טכנית יש בקבוצה הזאת. ואם תיקח איפה היא מתאמנת, תגיד איך יכול להיות... רגע, הנה זיקו. יש לו במרכז את פוגל, הכדור הזה הולך אליו. פוגל לא מקבל את הכדור הזה, הוא לא היה מספיק מדויק. פלקוצ'נקו הולך על כדור קצר. שוב הזדמנות, זיקו, אבל יש הנפת דגל לנבדל. לא, אין, זיקו עזב לא, הכוון לא הניף דגל. לרגע אחד ראיתי את הכוון שם משהו עם הדגל, אבל טוב, זיקו מוציא את זה לחוץ ומסיים את המהלך הזה. ממש כמו צ'יקו ודיקו, זה זיקו וטריקו. זה שני הקוסמים, נכון? אז זה לא זיקו ודיקו, זה טריקו וזיקו. שים לב, כדור פשוט שמגיע בין בלם לשוער, בין מגן לשוער, מגן לא משאיר לשוער. אתה רואה את הסימון של אבו ליג'ה שאומר לשוער צא, אתה לא מחליט, שוער צריך להחליט אם הוא יוצא או לא יוצא, הוא זה שמבצע ונותן את ההוראה. אבל אתה יודע, טריקו אמר יפה תודה, עקף את שניהם בלי לאותת, והביא את הפועל חיפה כרגע להוביל 2-1. כשב-2009 הפועל תל אביב זכתה בגביע המדינה על חשבונה של מכבי תל אביב עם הדרבי בגמר, כשהיא ניצחה 2-1, היא הספיקה מאז להגיע לגמר, לחצי הגמר גם ב-2012, הפסידה אז למ"ס אשדוד 2-1. גיל גילקרוב אמנם כבש להפועל תל אביב, אבל בסופו של דבר ניב זריה נשווה ובנצי מושל, היום שני שחקני הקבוצה הבוגרת של מ"ס אשדוד, העניקו אז את ההעפלה לגמר למ"ס אשדוד. והשאר שייך להיסטוריה, זו בעיטה של פלקוצ'נקו. כן, הוא חייב אחת למשחק לשחרר איזה 30-35 מטרים בעיטה כזאת לשער. הפועל תל אביב הגיע לחצי הגמר גם ב-2010, הפסידה אז לבית"ר ירושלים. עם הופעה שנייה ברציפות בחצי הגמר, הזכרנו שנה קודם לכן, עברה את הפועל ירושלים בחצי הגמר בדרך לאותו ניצחון על מכבי תל אביב. עבירה על טריקו, אין שריקה, זהו רמזי ספורי. כדור העומק של אבו אל-היג'ה לא מדויק. פלקוצ'נקו, עבדאללה,
שוב פלקוצ'נקו, פוגל, הנה ביטון, סירה לא מדויקת. חילוץ כדור טוב, משחק מסודר של הגנת הפועל חיפה. סירה הזו לזיקו, מנסה להשאיר לטריקו. זה הולך טוב פשוט. זה הולך מצוין, זה הולך מצוין, יש איזה באמת יופי של שילוב, זה גם בא לידי ביטוי על המגרש. אתה יודע, והפועל חיפה... זה ההבדל, המהלך הזה מציג את ההבדל בין הפועל חיפה להפועל תל אביב. תראה כמה שאופק פישלר רוצה וכמה רמזי ספורי לא מספיק עקשן ולא מספיק רוצה את הכדור. כן, אבל אתה רואה גם את השקט ואת הביטחון של הפועל חיפה. אתה יודע, דיברנו, אתה יודע, בעונה שעברה על הירש, שחר הירש, שעזב את הפועל חיפה. אמרנו מה הפועל חיפה ואיזה חלוץ ואיזה התקפה היא תמצא. ותראה, מצאו. כנראה שעבודת סקאוטינג, אתה מוצא שחקנים שהם נמצאים במקומות שאולי לא באים לידי ביטוי. אתה מביא אותם לפה ואתה מוצא ואתה מרוויח בגדול התקפה טובה להפועל חיפה. אני בטוח ששלומי דורה כבר סימן אותם. את הצמד הזה. הפועל חיפה בעונה שעברה הגיעה עד לשמינית הגמר. כדור של דודי אלון, הפסידה אז למכבי פתח תקווה. לפני שנתיים נעצרה ברבע הגמר לאחר הפסד למ"ס אשדוד. בעונת 2008-2009 בשמינית הגמר שתי הקבוצות הללו נפגשו. הפועל תל אביב ניצחה 2-0 בהערכה. אתה יודע, דיברנו על צמדים. אתה יודע, זה זיקו וטריקו. וכמה צמדים היו בכדורגל שהיו משלימים אחד את השני. אייל ברקוביץ' ואלון מזרחי עשו אחד את השני גדולים. כל אחד היה גדול מבחינת עצמו גם, אבל הצמד הזה תפקד פשוט טוב. קח את ורמוט ושכטר ביחד בתקופה הטובה. כמה הם השלימו אחד את השני. זה דברים שלא בכל קבוצה יש, ולא מכל שחקן אתה מצליח להוציא את האיכויות האלה. צריכו לעבור הרבה מאוד בקריירה בכדי להגיע למה שעשה אייל ברקוביץ' ולמה שעשה אלון מזרחי. ברור, אין ספק. הם רק בתחילת הדרך. אתה אוהב תמיד לקחת את זה רחוק מדי. אני פשוט מנסה לתת לך את זה מטאפורית. הבנתי אותך. הנה זיקו. הוא לא מאמין במטאפורות, הוא פשוט מגיע לכדור. ועכשיו הוא גם נותן כאן קרן להפועל חיפה. קרן שיוכל להגביה ניב פוגל ברגל ימין. טריקו בא לקבל קרן קצרה, ומה עושה הפועל תל אביב? שולחת את טגניה. כשטגניה יוצא לכזה כדור, חסר בלם במרכז הרחבה. הנה הגבהה. פוגל בשמאל, וזה 3-1 להפועל חיפה. ומי כבש? או, איזה שער של סרדל בדקה ה-70. הפועל חיפה רוצה מקום בגמר הגביע. ומגיע למקום בגמר הגביע. היא משחקת היום בשביל לקחת גביע. אתה רואה את המשחק שלה, תראה את החיוך על הפנים של יוסי אמה, מגיע לו. אתה רואה קבוצה מאומנת, קבוצה שיודעת בדיוק מהדקה הראשונה מה היא רוצה מעצמה, שלא התרגשה גם משער שהיא ספגה, לא מחויב המציאות. הגבהה יפה מאוד לרחבה, כיסוי לקוי מאוד של הגנת הפועל תל אביב, של טל נימני, בסגירה על סרדל, שעומד לבד ונוגח לרצפה, לקר הדשא ולתוך הרשת. הפועל חיפה מבחינתה השלימה קאמבק, ואופק אנטמן יכול לנוח בשקט ולנשום לרווחה. לשכוח את הטעות שלו בדקה 32 שהביאה לאותו שער של עבדי פרחד לזכות הקבוצה הטובה פחות היום, הפועל תל אביב. ואתה יודע מה? בוא עדיין לא נסגור את המשחק הזה. הפועל תל אביב, אם תשנה את איכות המשחק שלה, יכולה לחזור כאן לעניינים. אני לא רואה את זה קורה, אני לא רואה את זה קורה. טריקו, גטאור נותן את זה ומקבל את זה בחזרה מפוגל. הם עושים מה שהם רוצים, תראה את הדאבל פאס, איזה משחק של הפועל חיפה. יש שם עבירה של טגניה, היתרון של הפועל חיפה בהתקפה הזו. פלקוצ'נקו שולח את הכדור, הנה כדור הרוחב, ודודי אלון לוקח לפני שזיקו מצטרף כאן לחגיגה עם שער נוסף. זה שתבין, זה 3-1, ועוד דודי אלון היום מצוין. הוא כבר מנה כמה שערים. אבל תראה כמה הם רוצים. עבירה של ספורי על טריקו גטאור. הפועל תל אביב בדרך לבצע חילוף נוסף. עידו, מי הפעם נכנס? כן, חילוף רביעי כבר. נכנס אחד השחקנים היצירתיים והכישרוניים שיש לאלי חייט על הספסל, או חסידים. יכול להיות שהחילוף הזה היה צריך לקרות מוקדם יותר, אז נחמיאס, שחקן מרכז הקישור, יורד לספסל, וכרגע אלי חייט מבקש מחסידים לנסות להציל קצת את המשחק של הקבוצה שלו. הוא מקווה שבעזרת היצירתיות שלו והבזק והברק במשחק הוא יצליח.
כן, תודה רבה עידו. אור חסידים אם כן על קר הדשא. הפועל חיפה שניצחה את כל 4 משחקי הליגה האחרונים שלה מגיעה לכאן באמת עם הבטחה ברורה של יוסי אמר, גם עם טרוניות כלפינו על כך שהם לא שודרו העונה. אתה יודע מה, אני מתחיל באמת להיות לי נקיפות מצפון, כן. אבל הפועל חיפה באמת מספקת כאן הצגה, במיוחד במחצית השנייה, שהיא חוזרת מפיגור 1-0 ליתרון 3-1 לאחר שספגה שער 13 דקות לסיומה של המחצית הראשונה. פוגל מקבל כדור. וזה היה יפה בכדורגל, לפעמים שוער נמצא בשביל קבוצה, ולפעמים קבוצה נמצאת בשביל שוער. שוער עשה טעות, הקבוצה עובדת קשה מאוד בשביל להחזיר לו. הפועל חיפה עם החילוף הראשון שלה, והאוהדים מודים כאן לשחקן הבולט של 73 הדקות עד כה, טריקו גטאון, שהגיע העונה מנווה יוסף להפועל חיפה. כמה הוא מוכשר הילד הזה. הפתעת העונה. אני חושב שגם בהפועל חיפה לא ציפו ולא פיללו לכזאת רמה, ומקבלים ממנו המון כדורגל, ניידות וטכניקה ברמה גבוהה מאוד. נכנס עידו וייר, מספר 26. מי לוקח שם? דודי אלון. שוב, אני שומע את הצעקות של שחקני ההגנה לדודי אלון, שוער. זה דבר שאסור שיקרה. שחקני ההגנה לא נותנים את ההוראות לשוער, אלא השוער אמור להיות מאחור ולקרוא את המצבים האלה. הוא גם אמור לדבר הרבה יותר, דודי אלון, אבל זה אני גם יכול לתלות בעובדה של טיפה חוסר ניסיון. הוא צעיר והוא ילמד את הדברים האלה אם יכוונו אותו נכון. הוא בעל הבית בעצם של הרחבה. אף שחקן הגנה לא יכול להגיד לשוער צא או לא צא. הוא זה שאומר לשחקן שלי או ככה את הראשון. אני עושה רושם שאותו שער פשוט פירק כאן את הפועל תל אביב. כן, מן הסתם. מה שלא קרה להפועל חיפה, שהשער שהיא ספגה בהתחלה לא פירק אותה, אלא המשיכה לשחק את אותו משחק. עידו, חילוף בהפועל חיפה. כן, יוסי אמר כבר עושה את החישובים שלו למשחק הגמר, או לא למשחק הגמר, למשחק ביום שבת הקרובה, מוריד לספסל את כובש השער השלישי, ערן סרדל, מעלה במקומו את איתי רבינוביץ', הרבה מאוד ביטחון על הספסל של הפועל חיפה, מרגישים שהמשחק הזה כבר סגור ושלהם, והם כרגע רק רוצים להגדיל את הפער. אמר ממשיך לדחוק בשחקנים שלו, לתקוף ולא להוריד את הרגל מהגז. זה לא רק חילופים של לחשוב, זה גם סטנדינג אוביישן, לתת לשחקנים שנתנו באמת והשקיעו פה המון, לקבל גם את הכבוד שמגיע להם. היה יפה מאוד שלו. נגיחה יפיפיה. כן. מה, השאירו אותו כל כך, השאירו אותו בחנייה בלי לשים תו חנייה. שלא ינגח, שלא ייתן גול. אז הוא אמר תודה? ברור. טוב שאין פה פקחים. מקסימום דוח. כן. 3-1 בדוח מסתדרים לא רע. אל תגיד לי יואב כץ דוח, למה הוא לא ישלם אותו. הולדת. עוד רבע שעה של כדורגל לפנינו בחצי הגמר הזה, ב-6:20. אנחנו נפתח את השידור 10 דקות מוקדם יותר, עם ההכנות לקראת המפגש בין מכבי חיפה להפועל עירוני רמת השרון, בקרב הקצוות של ליגת הטוטו לנוער בין המוליכה ומחזיקת הגביע לאחרונה בטבלה, שהיום מקבלת את בן רייכרט אל ההרכב הפותח. ואגב, בחיפה שובל גוזלן יפתח היום על הספסל של המאמן אברהם אבו קראט. במכבי חיפה לוקחים ברצינות את משחק חצי הגמר הזה, ואגב אני כך מעיף מבט כאן מסביב, כל המי ומי של הנהלת מכבי חיפה נמצאים כאן. את ינקלה שחר עדיין לא ראיתי, אבל ראיתי כאן את איתמר צ'יזיק ואת יניב כהן מנכ"ל מחלקת הנוער, את שמוליק חנין המנהל המקצועי, ובינתיים שגיב יחזקאל בהתקפה הזו של הפועל תל אביב, שרוצה לצמק כאן ולקבל סיכוי אולי לעשות כאן שוויון. חוץ של הפועל תל אביב, משחק הקרבה של הגנת הפועל חיפה. אתה אופטימי, אתה רואה את המשחק של הפועל חיפה, אתה רואה את הנחישות שיש להם, את הרצון העז שלהם לגמור את המשחק הזה ולעלות לשלב הבא. אני כרגע לא רואה את הפועל תל אביב מצליחה לחזור. רק באמת משהו בלתי צפוי יכול להחזיר אותה. ויש דברים בלתי צפויים בכדורגל, אני רוצה להזכיר. יש. יחזקאל, קרן של הפועל תל אביב. אין ספק שגול עכשיו פתאום יכול להכניס ללחץ את הפועל חיפה, אבל כבר ראיתי את הפועל חיפה לאורך כל המשחק. נראה שמאוד בטוחה בעצמה. הצהרה של רמזי ספורי למוחמד אבו אל-היג'ה. ספורי עדיף את הבעיטה הזו.
אתה מבין כמה ביטחון? כן, לא משהו ששם לחץ על הגנת הפועל חיפה, ובאיזו מהירות הקבוצה הזאת יוצאת קדימה להתקפה המתפרצת עם חולי עבדאללה. יש לו את זיקו פנוי בתוך הרחבה, עדיין עבדאללה, איזו פריצה סוחפת, זיקו, 4-1, איזו מתפרצת, מופע קסמים של הפועל חיפה, 77 דקות הפועל חיפה תהיה בגמר גביע המדינה, 4-1 לאדומים מחיפה. יש לך עוד ספק, תגיד לי? שים לב, זה התחיל מכדור קרן של הפועל תל אביב. כדור קרן של הפועל תל אביב, יציאה שקטה ובטוחה של אורן ביטון, בשקט מחלץ את הכדור, לא מתרגש, מוציא כדור ארוך. תשמע, אני רוצה להגיד לך, הפועל חיפה, איפה היא בליגה? הפועל חיפה אמורה להיות ביכולת כזאת. בחודש האחרון טיפסה עד למקום החמישי. שים לב איזה יציאה של שחקנים. איזו התקפה מתפרצת של חולי עבדאללה. לוקח, מאתר את זיקו ברחבה, השתלטות טובה מאוד. זיקו משלים משחק גם מושלם היום מבחינתו. אחוז ניצול מצבים מצוין מול השער. הפועל חיפה חמה אש. חבל מאוד שבליגה גם היא לא הצליחה להציג את היכולת הזאת לאורך כל העונה. חולי עבדאללה שהיה אחראי על המתפרצת הנהדרת הזו עד חודש פברואר, עוד ישב על הספסל. אתה מבין? דיברנו על הזדמנויות, על מומנטומים בכדורגל. שחקן פתאום מקבל הזדמנויות ומאמן מרוויח אותו במשחק. כל הקבוצה בעצם מרוויחה אותו. עידן גולן ייכנס בהפועל חיפה במקומו של חולי עבדאללה, שחתום על אחד משני הבישולים היפים יותר במשחק הזה. זה נכון, זה נכון. פריצה יפה מאוד שלו. אני הייתי קורא לו דווקא חוליו. היום לפי הפריצה הזאת, שמע, הוא יצא פה ממרכז המגרש. זה החילוף השלישי של יוסי עמר, הקהל של הפועל חיפה מודה לשחקנים שנותנים כאן תצוגת כדורגל מרשימה, ובהפועל תל אביב נכנס לידור לזר, מחליף את עידן כהן, המגן הימני. ספורי נותן כדור טוב למוחמד אבו אליג'ה. חזקאל, קרן של הפועל תל אביב. הפועל תל אביב ביצע את כל חמשת החילופים שהיו לה. ספורי, לידור לזר בא לקבל כדור. הנה ההגבהה, הרחקה הזו של זיקו. שגיב יחזקאל. כדור טוב! הצלה של אופק אנטמן, ויש שם כדור עונשין מ-11 מטרים. הפועל תל אביב מקבלת כדור עונשין מ-11 מטרים. מי שבועט את הכדור הזה... תראה, אבל על דבר כזה, אתה יודע מה? אני יכול להתווכח. מיכאל חמו, מה אתה אומר? על מצב, אני לעולם לא חושב שזה... אני מבחינתי לא חושב שזה פנדל. הוא עומד עם הגב, הוא אפילו לא רואה. אבל שמע, היד מנעה שער. כן, היד מנעה שער. הוא הגדיל כאן את נפח הגוף שלו, מנעה שער. הוא יותר פחד מהכדור מאשר הזה. כן, זה נכון, הוא הגדיל את הנפח. אתה יודע, זה דברים, זה כמו ששחקן שם את היד על הפנים שלא יפגע לו הכדור בפנים. היה איזה פעם עם ג'אן טלסניקוב. רמזי ספורי ייקח את הבעיטה הזו, למרות שמי שפיקש שם לבעוט זה המחליף מיכאל חמו. זה לא בדיוק משנה עכשיו מי בועט. רמזי ספורי, כשהפועל תל אביב בפיגור 3 שערים, אנחנו בדקה 81. זה ההזדמנות של אופק להחזיר. רמזי ספורי מול אופק אנטמן. פנימה, הפועל תל אביב עם השער השני במשחק הזה, וכנראה שזה מאוחר מדי. מאוחר מדי, אמנם אופק מזנק לפינה הנכונה, אבל בעיטה חזקה מאוד ומדויקת מאוד של רמזי ספורי. אין לו שום סיכוי לקחת את הכדור, למרות שהוא בכיוון הנכון. אני יכול לומר לך בצורה הכי ברורה שיכולה להיות, זה אחד מהמשחקים היותר טובים ששידרנו העונה בליגת הטוטו לדור. לחלוטין, וזה גביע. אתה יודע, בדרך כלל משחקי גביע, הקבוצות באות לשחק סגור, ואתה יודע, לשמור על התוצאה. אבל לא בחצי גמר, בחצי גמר באים לנצח ולעלות לגמר. שמע, יפה מאוד. ואני רוצה להזכיר לך שבהפועל חיפה חולמים לקבל את מכבי חיפה. דרבי בגמר הגביע בחיפה, ועוד על שמו של אבירן. השאלה אם זה יהיה באצטדיון רמת גן. זה יהיה באצטדיון רמת גן. אולי זה יהיה בקריית אליעזר? זה יהיה באצטדיון רמת גן. להערכתי.
פוגל. שמע, אם יהיה דרבי חיפאי בגמר, אני לא אתפלא אם יהיה רילוקיישן לגמר מרמת גן. הוא מתוכנן, אגב, הגמר מתוכנן לי, זה לא רמת גן, זה נכון. ואתה יודע מה, אם זה באמת יהיה הגמר? שמע, אני הייתי זורק כפפה. קריית אליעזר. בדיוק. אלא אם כן אפשר כבר לחנוך את אצטדיון יולי עופר. אתה יודע מה? מה אתה אומר? אני חושב שהפרסת טיפה בחלומות שלך. למה? הדשא בסדר, היציעים בסדר, אבל עוד אין רישוי עסקים למקום. רישוי עסקים. כן, השם סמי עופר, ליולי עופר נאחל רק חיים טובים וארוכים. כדור חוץ של אורן ביטון. בוא נראה קודם, מה תזלזל ברמת השרון. עכשיו יוסי! עכשיו! יהיה חילוף של זיקו לפי דעתך עכשיו? יכול להיות. מגיע לבחור. היום בן 19, היום עם צמד. וחוגג יום הולדת כמו שצריך, וכמו שאמרתי לך עם עלייה. אז זהו, מי שיורד זהו ניב פוגל, הפועל חיפה עם החילוף הזה, כשייכנס מספר 24, זהו חן פרץ. משחק טוב של ניב פוגל, עשה הרבה מאוד עבודה טובה ושקטה, ובעיקר יעילה. חריג גיל, עוד מעט בן 20. שחקן שפתח בכל ששת המשחקים האחרונים בהפועל חיפה, והוא כאמור מפנה את מקומו לחן פרץ. הנה ההזדמנות, מסוכן. דיברתי מקודם על הנושא של הפועל חיפה, איך בליגה היא לא ככה. אתה רואה קבוצה כזאת טכנית, אולי עם המגרש אימונים שלה היה... תראה כמה אושר לספסל של הפועל חיפה. מיכולת כזאת? מקבל ניב פוגל. עם יכולת כזאת, ימשיך כבודו. עם יכולת כזאת, איך לא יהיו מרוצים? אבל התחלתי להגיד משהו, לא נתת לי לסיים כבר פעם שלישית. אז אני אגיד לך כזה דבר, שעם הפועל חיפה, מתקן האימונים שלהם, לא המגרש המשחקים שלהם, מתקן האימונים היה נראה הרבה יותר טוב. יכול להיות שהקבוצה הזאת הייתה מגיעה הרבה יותר גבוה, כי אתה רואה כמה יכולת וכמה כישרון יש בקבוצה הזאת. תנאים, דיברנו כבר על תנאים. אתה יודע, זה שייך לראש עיריית חיפה וליואב כץ ולהרבה גורמים, וזה קשור למשרד הספורט שצריך להשקיע ולעזור ולהשקיע במתקני אימונים ובתשתיות כדי שהכדורגל שלנו ישתפר, ועוד ענפים נוספים. מגרשים סינתטיים אפילו. אני מסכים איתך. לי אין שום ספק בעניין הזה. קיבלנו משחק היום באמת ברמה גבוהה. קבוצת כדורגל הציגה פה באמת רמה לליגה לנוער, רמה של קבוצת בוגרים, מבחינת הטכניקה, מבחינת השילובי מסירות. אין הרבה משחקים בליגה הלאומית שמגיעים לרמה כזאת. צודק. 85 דקות, הפועל חיפה הולכת ומתקרבת לחצי גמר גביע המדינה. ונזכיר, ב-6:10 אנחנו עם תחילת השידור לקראת משחק חצי הגמר השני בין מכבי חיפה לעירוני רמת השרון, שכמעט והפתיע עונה את מכבי חיפה. אבל על זה נדבר בהמשך. בוא נקווה למשחק הזה גם. את סיפור המשחק בין שתי הקבוצות הללו מוקדם יותר העונה נביא בהמשך. נזכיר בן רייכרד שחתם לפני שבוע במכבי תל אביב, היום בהרכב הפותח של רמת השרון. שובל גוזלן, מלך השערים בעונה שעברה, יישב על הספסל, לפחות אני מניח בשלבים הראשונים של המשחק, על הספסל של מכבי חיפה. יוסי עמר מראה לנו גם יכולות לא רעות כשוער. הנה הייתה שם עבירה של לזר, או משהו שהשופט מזהיר בגינו. אתה יודע, עבירה של הטיפה אחרי, הגליץ' המאוחר מדי. צריך להיזהר כן, צריך להיזהר בדברים האלה, אבל אתה יודע, הכניסה לא הייתה ישירה לתוך הרגל היותר אלכסונית. הכל בסדר. אורי כהן, הבלם של הפועל חיפה, גם הוא היום במשחק טוב ושקט, מתאושש. הפועל תל אביב עם ניסיון נוסף, אולי לצמק כאן לקראת סיום. פישלר. עוד עבירה מיותרת של רמזי ספורי. פעם על פישלר. יוסי! גם רמזי ספורי נפגע במהלך הזה. עכשיו חילוף!
את נועם קולוקובסקי שמתכונן להיכנס בהפועל חיפה. חזר. פמו מאבד כדור. סוגר יפה מאוד חן פרץ. כדור הזה לביטון. להפועל חיפה יש עתודה טובה מאוד לעונה הבאה. שלומי דורה, אני חושב, יכול להיות רגוע. יש לו כמה שחקנים פה שיוכל להשתמש בהם לעונה הבאה בקבוצה הבוגרת. אני חושב שמי שהכי רגוע זה יואב קאט, שלא יצליח לפתוח הרבה את הכיס. הנה ההגבהה. ההזדמנות הזו כמעט החמישי. ההצעה של דודי אלון. נגיחה טובה של עידן גולן. רמזי ספורי מדדה כאן, ונזכיר שהפועל תל אביב כבר ביצע את כל 5 החילופים. את רמזי ספורי אי אפשר להחליף. מי שמוחלף בהפועל חיפה זהו אופק פישלר, המגן שנפגע. רמזי ספורי צולע, ומי שנכנס בהפועל חיפה מספר 7 נועם קולוקובסקי. כן, מושך רגל רמזי ספורי. אין לו ברירה, הוא יצטרך להמשיך. יש לו עוד 2 דקות לסבול. ללא תוספת גם מכאבים וגם מהתוצאה. מזה הוא סובל יותר. אם היה מוביל, תאמין לי שהיה סובל את הפציעה ביתר קלות. קהל של הפועל חיפה מקדם בבוז. השחקנים מכבי חיפה שעולים להתחמם. מכבי חיפה עם שובל גוזלן היום, ועם שון וייסמן, ועם דור חוגי. האמת שאברהם אבוקרט רוצה גביע שני ברציפות, הוא רוצה דאבל שני ברציפות. הוא מביא את כל התותחים הכבדים למשחק הזה. למרות שהוא כמה תותחים משאיר על הספסל. שגיב יחזקאל. תראה, ספורי פשוט לא יכול לרוץ על הכדור הזה. לא, זה מצחיק שהם גם מוסרים לו. כן, מכבי חיפה תעלה ותתחיל מיד את החימום שלה לקראת חצי הגמר. אני לא רגיל לראות את שובל גוזלן בנוער. נראה לי מוזר, כאילו זיפו את הגיל. כדור החוץ של הפועל תל אביב. לידור לזר. תפס את עמדת המגן השמאלי במקומו של אבו אלהיג'ה. הנה ההגבהה. זה לא הגבהה, זה הייתה הוצאת אאוט כמו הגבהה. זה כמו הגבהה. כדור הזה נבלם פעם אחת. הפועל תל אביב רוצה כאן עוד שער. צריכה להיזהר כי הפועל חיפה קטלנית מאוד במתפרצות שלה. אין את זה בגול הרביעי. עוד מעט תוספת הזמן על פי השלט שיניף השופט הרביעי אבי לוי. ותהיה תוספת זמן למשחק הזה. כן. אתה רוצה לאמר כמה? שמע, בוצעו כמעט כל החילופים. 9 מתוך 10. או 3 יהיה. בין 4 ל-5 דקות. אוקיי. אני אומר 3 דקות. פלקוצ'נקו, לביטו. שוב פלקוצ'נקו. 4 דקות של תוספת זמן. יאללה. הנה ההזדמנות של הפועל חיפה. הסירה זו מגיעה שם עמוק עמוק, אבל נועם קולוקובסקי מאחר מעט ונותן זמן להגנת הפועל תל אביב להתארגן. הקרן תהיה של ביטון. זיקו. ביטון. חבל שדווקא זיקו בא לעשות את הקרן הקצרה הזאת. זה כמובן קולוקובסקי, עכשיו זיקו, ועכשיו זה יהיה כדור של הפועל תל אביב. דקה אחת חלפה לה כאן בתוספת הזמן בחצי גמר גביע המדינה על שמו של אבירן. יש לנו עדות פה גם, אתה רואה? יש קהל. יש קהל. יש קהל של הפועל חיפה, גם יגיע קהל של מכבי חיפה.
מעניין כמה אוהדים נמצאים כאן, אנחנו נקבל, אני מקווה, דיווח. לא שלחנו את עידו לספור. עידו עדיין עסוק בספירה, אנחנו מחכים שהוא יסיים את המטלה הזו. ביטון, מראה לנו איך מתאמים את זה נכון בין שוער לבין שחקן הגנה. הפועל חיפה ממהרת. אלקוצ'נקו. כמה אופציות יש לו בהתקפה הזו. הנה הכדור הזה שהולך לזיקו. עדיין זיקו. זיקו נבלם. וזה החמישי. תבוסה של הפועל תל אביב. הפועל חיפה חוגגת כאן. משחק פנטסטי. ביטון. אולי אחד השחקנים שהכי מגיע לו לכבוש שער. מגן ימני. איך הוא הגיע להיות חלוץ בכלל? כל כך מגיע לילד הזה, השקיע היום המון כוחות, עולה, מגן השמאלי, אורן ביטון עם החמישי של הפועל חיפה. מפגן פשוט מרשים של השחקנים של יוסי עמר. חסר תכלית, תראה, שחקן שהוא בכלל מגן מבחינת התקפה, בכלל איך הוא הגיע לשם, לאזור הזה, אבל עדיין מסיים עם זיקו ביחד. אני מסכים איתך בדבר אחד, ההגנה של הפועל תל אביב חסרת תכלית. סליחה. כן. 3 דקות בתוספת הזמן. תשמע. בעיטה של ספורי. חוקה מאוד מהמסגרת. בעצם מסכמת, אני חושב, את איך שהפועל תל אביב נראתה היום. יוסי עמר כבר לוחץ יד בהנאה גדולה עם השופט הרביעי אבי לוי. הוא בוודאי מאושר, לא רק בגלל התוצאה, בגלל הדרך, ואלי חייט מהצד השני. באמת, היום סופג תבוסה כואבת, נזכיר, 5-0 ברבע הגמר על הפועל ראשון, עם הצגה מרשימה של הפועל תל אביב. נכון, אתה מבין, אתה יכול להיות פעם ככה ופעם ככה, אבל היום הפועל תל אביב, בעצם השחקנים של אלי חייט לא הגיעו למשחק, הם נתנו ושימשו כתפאורה להפועל חיפה היום במשחק הזה. כן, תפאורה סטטית למדי. לחלוטין. הפועל חיפה עושה ככל העולה הרוחה. הרוחה. אפילו קונפטי לא היה בתפאורה הזאת, שום דבר לא זז בה. נכון. זהו, עוד מעט נשמע את השריקה האחרונה. 5-2 להפועל חיפה על הפועל תל אביב, והשחקנים של יוסי עמר ויוסי עמר פותחים כאן את חגיגות ההעפלה לגמר גביע המדינה על שמו של אבירן. השלמנו חצי מנה ומחצית במשוואה של גמר הגביע לנוער לשנת 2014. הפועל חיפה תהיה שם. רגע מאושר ליוסי עמר. רגע מאושר ורגע שמגיע לו, עבד קשה מאוד. אתה רואה שהקבוצה הזאת מאומנת, ידע בדיוק מהדקה הראשונה מה היא רוצה מעצמה, הניעה את הכדור, לא חיפשה להעיף כדורים למעלה, שיחקה עם המון ביטחון, למרות שספגה שער מפתיע מאוד, ושער שיכול לגמור קבוצה במעמד כזה של חצי גמר. אתה יודע, זה משהו שמאוד משפיע על הביטחון. ראית שעדיין המשיכו, יש לו שחקנים מאוד בוגרים. רגל משובח. קיבלנו כדורגל באמת טוב, אנחנו רואים פה ישר את השער, שער לא צפוי, ומבחינת אופק אנטמן טעות שיכולה לקרות, גם הרוח, גם אולי השמש, חישוב לא נכון של שני הדברים ביחד, והפועל תל אביב גנבה פה גול, אבל הפועל חיפה המשיכה את המשחק שלה, את המשחק המסודר שלה, טריקו גטאון במשחק מצוין, שילוב שלו ביחד עם זיקו, הוביל לשער הזה בעצם שהשווה את התוצאה, ועשה צדק עם הפועל חיפה. מפה המשכת לראות רק קבוצה אחת על המגרש. הפועל חיפה שיחקה, שלטה, נתנה את הטון לאורך כל המשחק, כל 90 הדקות. פה שוב טעות בין שוער לבלם, בין בלם לשוער. אחד השאיר לשני, טריקו גטאון בא ואומר תודה, עוקף את שניהם ועושה 2-1, שוב כמו שאמרנו מוצדק להפועל חיפה. הפועל חיפה דרכה על הדוושה כמו שצריך ונתנה גז להפועל תל אביב. פה שער של לירון סרדל, נמצא לבד ברחבה, כיסוי לקוי של הפועל תל אביב בשמירה על שחקני הפועל חיפה ברחבה, כמו כל המשחק שלה שהיה לוקה בחסר היום. מתפרצת על גבול המושלמת מבחינת הפועל חיפה, חילוץ כדור אחרי קרן, יציאה מהירה, הצטרפות טובה מאוד של זיקו שמסיים בצורה אלגנטית, שער רביעי להפועל חיפה. עוד הפועל תל אביב עוד ניסתה וקיבלה הזדמנות לצמק פה עם הפנדל הזה שנשרק לטובתה.
רמזי ספורי כובש, עושה 4-2. אם חשבנו שאולי זה יחזיר את הפועל תל אביב למשחק בדקות שנותרו, אז באה הפועל חיפה והחליטה אחרת, הוא בא השחקן, אחד השחקנים הטובים של הפועל חיפה היום במשחק, כי היום כולם באמת היו טובים, אבל אורן ביטון פה מקבל מתנה בתור מגן וכובש שער חמישי, שנועץ בעצם ומקפיץ את הפועל חיפה בצורה מושלמת מבחינתה, לחכות לראות מי היריבה הבאה שלה בגמר. אז זהו, הפועל חיפה בגמר, עוד מעט, 6:10 אנחנו יוצאים לדרך עם מכבי חיפה.